אוקיי, אז עכשיו אוקיי, שוב, אני מתנצל אם בטון הדיבור שלי אני אשמע סקפטי, מאשים, ציני, כל מיני דברים אחרים. אבל אני רק יכול להגיד לכם שלפני 10-15 שנים עליתי לרגל לבטרם, התחננתי לשיתוף פעולה איתי, נפגשתי אפילו עם מישהי, לא זוכר אפילו איפה זה היה, ואמרו לי, Don't call us, we call you, לא שמעתי מהם עד היום. לגבי בדואים, אני גר בלהבים, אני גר באר שבע כבר מ-1980, פניתי את ראש העיר באר שבע, אני מכיר כי הוא היה ילד בבניין שאני גרתי בו באר שבע. פניתי אליו וביקשתי ממנו, אמרתי לו, אני מוכן להתנדב ולהרצות בבתי ספר ולהורים ביישובים בדואים לגבי טביעות בים, כמובן לא טביעות אלא מניעת, אמרו לי כן כן ולא חזרו אליי. פניתי לראש עיריית רהט באותו דבר, יש לי חברים, פרופסורים באוניברסיטה שהם יישובים בדואים, ואמרתי להם שאני מוכן להתנדב ולהרצות בנושא הזה. עד היום אני מחכה לתשובה שלהם. לפני כ-15 שנים אני הגשתי בגץ, הקמתי עמותה והגשתי בגץ נגד שר הפנים שהוציא תקנה שהיא הייתה לא חכמה בעליל וגם בוטלה בגלל זה, וכן הלאה וכן הלאה. לא יעזור שום דבר, צריך לרצות לקדם את הנושא הזה. עד היום מה שקורה זה שמדברים עליו הרבה, ואני אנסה להסביר, ושוב אני אומר את זה באמת לא בכעס ולא בהאשמה, אלא ברצון לפתוח דיאלוג, ובגלל זה גם פניתי ליצחק ואני מנהל איתו דיאלוג, ואני רוצה לפתוח אתכם לעולם גם כן, ונראה מה קורה בעולם ומה אני עושה ולמה אני עושה את מה שאני עושה. אז אנחנו היהודים אומרים כל המציל נפש אחת בישראל, אנחנו מתגאים בדיבור הזה, ונשאלת השאלה אם יש קשר בין דיבורים לבין מעשים באמת. אתם טענו בעצמכם על הדבר הזה. בכל אופן, כשאנחנו עוסקים בבטיחות וטביעה, היא פשוט אירוע בטיחותי. דרך אגב, אני עשיתי מסלול שלם, מאחר שלא הצלחתי לשכנע, עבדתי משרד הפנים כמעט 10 שנים, וגם בהתנדבות, לצערי כל הזמן בהתנדבות. וכשלא הצלחתי אמרתי אני חייב להבין, לפצח את המוקש, ולכן בכלל עברתי לתחום של בטיחות. היום אני עוסק בכל התחומים האפשריים של בטיחות. אם תרצו פעם הרצאה על אסון רמדיה, אני אתן לכם מחקר פנטסטי על הנושא הזה, על כל נושא אחר שקשור לבטיחות. אבל בבטיחות אנחנו יודעים זה כלי שקיים כבר הרבה שנים, הוא כלי מסודר עם כל מיני התפתחויות כאלה ואחרים. אבל אם אני רוצה למנוע תאונות, אם אני רוצה לקיים בטיחות, כן, שההגדרה הכי טובה שלנו לבטיחות זה freedom from accidents, זאת אומרת חופש מתאונות כמה שאפשר, אז יש היררכיה של פעולות שצריך לעשות. הפעולה הראשונה זה כמובן לבטל את גורם הסיכון. כן. במקרה שדיברתם על הבריכות המאולתרות האלה, הבעיה זה לא התקן של הבריכה הזאת, אלא התקן של השימוש בבריכה. כן? כי הבעיה היא לא הבריכה, הבריכה לא עושה שום דבר, אלא האינטראקציה בין הילד, הפעוט והבריכה, זה הבעיה. ואיך מנהלים את זה, איך מבטלים את זה, אני לא יודע. הקבוצה השנייה זה כל הקבוצה הזאת של פעילויות הנדסיות כאלה ואחרות כדי לטפל בסיכונים. הרמה הכי ירודה, הכי חלשה והכי לא שווה בעצם, היא הרמה הזאתי. ובתוך הרמה הזאת זה בעצם כל השילוט. במקרה בשבוע שעבר, עדיין נמצאים פה, יש לי אורחים מארצות הברית, גרו, היו במלון בתל אביב, טיילו על החוף, והם השתגעו. כל 10 מטר יש שלט, הרחצה אסורה, הרחצה אסורה, אנשים במים וכן הלאה. משרד הפנים, שאפילו הנציג שלו לא צריך להגיע לפה, הוא אחראי מכוח החוק, חוק הכנסת, מ-64, הם חושבים שאם ישימו שלטים, הם יעבירו את האחריות לבטיחות לציבור. אבל אין דבר כזה, כן? אני לא יכול לשים במפעל שלט, זהירות מכונה מסוכנת, ולצפות שהפועל או העובד יתנהג בזהירות. או אני לא יכול למכור תרופות שהן לא טובות, נקרא לזה, ולשים על החפיסה
לשים פתק, תיזהרו, התרופה יכול להיות שהיא לא בריאה. זה לא בטיחות, לא בטיחות מודרנית בכל אופן. כך שאתם יכולים לשאול את עצמכם, כשאתם מסתכלים על אמצעי הבטיחות שאנחנו נוהגים בהם, האם הם ברמה הראשונה, ברמה השנייה או ברמה השלישית. ושוב, מבחינת ההתעסקות במים, חוץ מאותם בתי אב שבאמת קונים את הגיגיות ואת הבריכות הקטנות האלה ולא משגיחים, אז הלבל השני הוא החשוב, ואנחנו משיגים אותו בעזרת מצילים, לא עזור שום דבר. אם זה בבריכות שחייה, אם זה בחופי הים. המצילים זה ההנדסה שלנו, זו ההגנה שלנו מפני תביעות, תאונות תביעה. אז לבל 3 לא שווה כלום. אפשר, מי שרוצה להסתמך עליו, אפשר לבטל את זה מראש. בדרך אגב, בתי המשפט עד היום חושבים שאם באמת יש שלט בחוף, אז האדם שתובע הוא אשם. ונאמר פה שאלכוהול הוא אחת הסיבות לתביעות. לא. אי נתינת שירותי ההצלה גם לזה שצורך אלכוהול, כן? זאת היא הבעיה. ואני הייתי פעם אחת בחוף בקפריסין, וראיתי שכל המצילים עומדים עם הפנים לכיוון היבשה, לא לכיוון הים. והיו שם המון מצילים במרכאות, לבושים וכן הלאה. כשניגשתי לאחד מהם, אז הוא הסביר לי, יש פה המון, המון אנגלים, המון גרמנים, הם משתקרים, ואנחנו לא שומרים עליהם במים, אנחנו מחפשים את כל השיקורים בחוף ומעיפים אותם, כי החוק המקומי שלהם מרשה להם את זה. ברגע שהם מזהים מישהו עם אלכוהול, יש להם את כל הזכות, כי יש להם מכוח החוק זכויות של שוטרים, תופסים אותם ומעיפים אותם מהחוף, כן? כך שאני יכול להיות פרואקטיבי גם לגבי שימוש באלכוהול. אז כדי שיהיה לנו בטיחות, אנחנו צריכים שתהיה לנו תרבות בטיחות. תרבות, ושוב, אני מדבר איתכם כל הזמן במושגים ובכלים שהם מקצועיים לחלוטין, כן? לא של דניאל ארטמן, אלא קיים בספרות, אפשר לחפש את זה. תרבות בטיחות היא מורכבת משלושה אלמנטים. אלמנט אחד זה מה אנשים חושבים, ואני הראיתי בשקף הקודם, המציל נפש אחת. זאת אומרת, כולנו בישראל לכאורה חושבים שצריך להציל חיים. האלמנט השני זה מה אנחנו עושים. והאלמנט השלישי שהוא, ורק שלושתם ביחד עובדים, זה מה יש לי כדי לעשות את זה. ואולי הדוגמה הכי טובה זה, אני הולך לאורך החוף, ופתאום אני רואה מישהו תובע, או בתהליכים של תביעה. אז אני חושב, וואה, צריך להציל אותו. ואז, מאחר שיש לי תרבות בטיחות, אני קופץ למים להציל אותו. אממה, אני לא יודע להציל. ולכן, אני תובע בעצמי. זאת אומרת, אם אין לי את שלושת היכולות האלה, זאת אומרת, אם משרד הפנים, שהוא אחראי מכוח החוק למניעת תביעות, בבריכות ובים, אם הם חושבים שצריך לעשות את זה, ואם גם עושים את זה, אבל אין תקציבים, אין מצילים, אין נועלים טובים, אין כל מיני דברים אחרים, אז לא נצליח בזה, כן? אז אנחנו צריכים תרבות בטיחות. עכשיו, בוא נסתכל בכלל לא לרשויות, נעזוב את הרשויות, בוא נסתכל על דף מעיתון, כן? איך אנחנו בתור עם, בתור, לא יודע איך לקרוא לעצמנו, מתייחסים לנושא של תביעות. אז יש לכם פה, זאת מרגול, וזה איזשהו כוח הצלה של לא יודע מה, וזה 4 מטו בתביעה. זאת ההתייחסות הלאומית שלנו, ואני עוסק בנושא הזה כבר כמעט 25 שנים. באיזה זלזול אנשים, אתה עוסק בתביעות, השתגעת, מה אתה לא נורמל, אין לך מה לעשות בחיים, על זה אתה מבזבז את הזמן שלך. זאת אומרת, אין לנו בעצם ברמה הלאומית נכונות בכלל להבין את העול, את הברדן של הדבר הזה. ולהתעסק עם זה בכל הרמות שתכף אני אסביר אותם. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשפוט ארגון כלשהו, יש את הסולם הזה, שוב, זה לא המצאה שלי, כן? Safety Culture Ladder, והוא מתחיל מארגונים פתולוגיים, ארגונים שהם פשוט חולים בזה שאין להם הבנה של בטיחות, תרבות בטיחות ועיסוק בבטיחות. אני לא אנתח את המצב בישראל, אתם יכולים בעצמכם לנסות להבין שאנחנו אבל יושבים כנראה פה למטה לגמרי. אנחנו לא רוצים כמדינה, כעם, לעסוק בנושא הזה בכלל. ואנחנו עושים דבר יותר חמור, אנחנו עושים ויקטימיזציה בעצם, אנחנו מאשימים את אלה שנפגעים שהם אשמים. כן? זה כמו שהיה עד לפני זמן מה, כשכל המהפך עם הנושא של
של יחסים בין גברים לנשים, כל הנושא של הטרדה מינית, אז האישה הייתה אשמה, הייתה ויקטימיזציה. למזלנו, אנחנו עכשיו חווים איזשהו שינוי די גדול. לגבי תביעות, אנחנו עדיין חווים, ולא רק ברמה הרשמית, גם שוב, כשאני מדבר עם אנשים, המשפחה שלי, חברים שלי, עם קולגות שלי, מה, אנשים אשמים, שלא ילכו לחוף שהוא בלי מצילים, ולכן הם טובים, מגיע להם במרכאות. זאת אומרת, יש דין, פסק דין מוות בישראל לגבי מי שלא הולך לחוף שיש בו מציל. יש פה מספר אתרים לגבי הרבה שאלות שאתם העליתם, רק צריך לגגל קצת, כן? יש את ה-International Life Saving Federation, שזה גוף בינלאומי שיש בו 130-140 מדינות שחברות בו. העמותה שאני הקמתי הייתה חברה בו בגלל שהם תמכו בי, וכשנגמר, לא, אני לא הצלחתי להשיג תקציב, הם נפרדו ממני. היום קם בישראל איזושהי עמותה שהיא חברה נלווית. בכל אופן, מי שיכנס לאתר של הארגון הזה יראה איזה פעילות עצומה מתרחשת בעולם שקשורה למניעת תביעות, תביעות וכל הדברים שקשורים לזה, כן? כנסים בינלאומיים, המון ידע, המון תובנות. אנחנו לא נמצאים שם בכלל, לצערי הרב. גוף אחר ששווה להיכנס אליו, זה גוף שהוקם לא מזמן, שנקרא אידרה. כן, בואו נתחיל מההתחלה של הגוף הזה אולי. International Drowning, שמנסה, שוב, לאסוף, לאגום את כל האנשים שמתמחים בנושא הזה, ואפשר שוב להיכנס לאתר שלהם, לראות חלק גדול מהפועלים שם הם דווקא באים מצד הרפואה, אבל לא רק, ועוסקים בכל האספקטים שקשורים לתביעה, ממניעה של תביעה, חינוך, life saving כספורט ועוד כל מיני דברים אחרים. כן, יש דמויות שונות בתוך האתר הזה. אני אנסה לקשר בין ישחק ושתי דמויות מפתח, שהוא פרופסור מהולנד, רופא, ומישהו מברזיל, רופא גם כן, ואולי הם יעזרו לכם עם כל הנושא של סטטיסטיקות, זאת אומרת, איך להתנהג, כי הם חקרו את זה, הוציאו על זה ספרים, כתבו על זה הרבה מאמרים, הכל נמצא בעצם באינטרנט, וגם אני הקטן והעלוב נמצא פה ופעיל שם. אז זה, העולם, בעולם הפעילות היא אינסופית כמעט, אנחנו צריכים להבין את זה. ואחת הבעיות זה שאנחנו לא רוצים להשתייך לזה כנראה, או להבין שזה קיים. אוקיי. אז אנחנו מדברים על, אני רציתי לדבר על unintentional drowning. כשאתם משכתם, שוב, מאחר שאין לי כמעט מושג או הבנה בנושא של intentional drowning, זאת אומרת, אם זה אובדנות או אם זה רצח, למרות שדרך אגב בקורסים שאני מלמד, אני אומר, אם מישהו רוצה לרצוח מישהו אחר, והוא מספיק מתוחכם, אם הוא ימשוך אותו לים, יתפוס אותו ברגל וידביע אותו, אף אחד, הרצח הזה לא יחקר לעולם, משום שתביעות לא נחקרות, לא נחקרות בצורה רצינית וכן הלאה. אבל אנחנו עדיין מדברים ב-unintentional drowning, ואפשר להסתכל פה על שלושה רכיבים. הרכיב האחד זה הרכיב הפרואקטיבי. כל מה שאנחנו עושים, אם זה ברמה של מדינה, ושוב אני אסביר אחר כך, ברמה של הרשות המקומית, ברמה של החוף, ברמה של המצילים, כדי למנוע תביעה. ודרך אגב, באנגלית קוראים להם לא life savers אלא life guards, כן? זה life guards, זה מצילי חיים, זה לא, לא מצילי חיים, זאת אומרת שומרי חיים, כן? כי החלום שלי זה שהמצילים שלי יישארו יבשים כל הזמן, אני לא רוצה שירטבו בכלל, שיבואו הביתה יעשו מקלחת וירטבו, אני לא רוצה לראות אותם במים, אני רוצה אותם שהם מונעים, ואני רוצה כמובן שכל המערכת שמסביב חקיקה, רגולציה וכן הלאה תתמוך בזה. אני, מסיבות אישיות, מתמקד במה שאנחנו קוראים surf beaches, כן, חופים כמו שיש לנו בים התיכון, אבל כמובן שיש גם את כל הנושא של בריכות, ודיברנו על זה שבשנים האחרונות, בגלל שינויים בתרבות הפנאי והצריכה שלנו, יש לנו עכשיו המון
מגעים עם גופי מים כאלה ואחרים שהם לא הים, ויש כמובן בעולם, אם נלך לדרום מזרח אסיה וכן הלאה או באפריקה, חבר'ה, יש מאות אלפי בני אדם, בייחוד ילדים שטובעים בכל מיני גופי מים, מאגרי מים, תעלות וכן הלאה, אני אבל לא מדבר על זה. אז זה החלק הפרואקטיבי, שאני מנסה למנוע מראש בצורות שונות את ה... בכלל את האינטראקציה בין הטובע, בין האדם במים לבין מה שמטביע אותו, ותכף אני אסביר מה מטביע אותנו. החלק האחר זה ברגע שמתחיל תהליך הטביעה, וטביעה זה תהליך שלוקח בדרך כלל כמה דקות, כן? זה, אני מדבר עכשיו כבר ממש ברמה של המציל, שוב, אם זה בחוף או אם זה בבריכה, כן? אז יש לי את הפעולות, פעילות הריאקטיבית, למציל אין ברירה, הוא צריך לקפוץ למים ולעשות כל מיני דברים, וכמובן צריך גם ישר את העזרה הראשונה בצמוד, ורוב לא רוב המצילים, סליחה, המצילים יש להם כישורים של עזרה ראשונה והצלת חיים. בחופים שלנו זה גם מסודר, יש בדרך כלל בכל מקום פרמדיקים או עזרה ראשונה, וזה נעשה. ואחר כך יש את החלק הריאקטיבי, מהרגע שמגיע אמבולנס, לוקח את האדם לחדר מיון או את האישה לחדר מיון ומטפלים בו, זה החלק שאולי את רובכם פה, משרד הבריאות, רופאים וכן הלאה, מעניין, כן? החלק הזה. אני שמח שאני לא הייתי זה שאלה את הנושא שהוא עלה קודם. אין לנו בישראל מושג לגבי אחוז הנפגעים שלא מתים, כן? אין לנו כמעט. ואחד הדברים שאני שוב מנסה לקדם, ואני הייתי רוצה בעזרתכם, בעזרת יצחק, לקדם איזשהו פרויקט, פשוט ללכת לבתי חולים, לחדרי מיון, ולקבל, לנסות לקבל מהם בצורה, במחקר מסודר, את כל הנתונים, מוות, פגיעה, סוגי פגיעה וכן הלאה. כי אם לא נלך לחדרי מיון, אף פעם לא נדע בדיוק מה קורה שם. וככה זה נראה בסך הכל, תמונה אחת מתוך מאות או אלפי תמונות של אירוע טביעה. אני לא יודע אם הבן אדם פה טבע למוות או נפגע קשה וכן הלאה, אבל יש את המשטרה, יש איזה האדם הזה, הוא מנהל החוף באשדוד, כל מיני אנשים ששייכים לעזרה ראשונה, אמבולנס, ייקח אותו לחדר מיון ויטפלו בו. דרך אגב, אם הוא ימות, זאת אומרת, אם האדם הזה, אם הוא לא מת בחוף, אלא בבית חולים, בחדר מיון, הוא לא ייכנס לסטטיסטיקות בדרך כלל של משרד הבריאות, כי הוא לא טבע, הוא לא מת מטביעה, הוא מת ב... כי הם מנסים להקטין את המספר. זה לא משהו מכוון, זה לא קשור, זה קשור לאיך הרופא רושם, אבל לא קשים. בסדר. משרד הפנים הולך לרישומים של המצילים. משרד הפנים לא הולך לפי הבנתי וידיעתי, משרד הפנים מקבל דיווחים מהמצילים, וזה מה שמופיע אצלו, אבל אני לא אכנס. בכל אופן, למה אותי מעניינת התביעה? כי תביעה זה בסך הכל תאונה, כן? תאונה שמתרחשת בתוך מערכת שנמצאת בדינמיות כלשהי, ואם יש לנו מספיק תאונות על ציר הזמן, ואנחנו, שוב, ארגון חכם, ארגון לומד, והכוונה ארגון יכול להיות סוסייטי, החברה, מדינת ישראל, או עיר מסוימת, או כל גוף אחר, מה שאנחנו מצפים לראות על ציר הזמן, זה עקומת למידה. אם נלך למשל לעקומת למידה של תאונות דרכים בגרמניה, בסוף שנות ה-60 היה להם כ-20 אלף הרוגים בתאונות דרכים, בשנים האחרונות זה בערך 3,000. זאת אומרת, אנחנו נראה עקומה דואכת ומגיעה לאיזשהו אסימפטוטה, זאת אומרת, אנחנו מגיעים לאיזושהי רמה שרמת הבטיחות לא מורידה אותה, כן? אבל אנחנו נראה את הדעיכה הזאת בנתונים, ואפשר לראות את זה בנתונים של תאונות מטוס, והרבה סוגים אחרים של תאונות שמטפלים בהם מבחינת בטיחות, כן? עכשיו, למה אני מגדיר תאונה? אם אני בא ואני אומר כמדינה, היעד שלי זה לשמור על בטיחות הציבור, אז תאונה זה בעצם יהיה השגת המטרה הזאת. זאת אומרת, אם אני לא משיג את המטרה של מספר נמוך של תאונות, זה תאונה בפני עצמו. כמובן שתאונה גם זה היפגעות מתרחצים. תלוי, אנחנו יכולים להגדיר תאונה לפי הצרכים שלנו, כן? אז אני הייתי רוצה לחיות במדינה שהיא ארגון לומד,
שהיא לומדת מהטעויות, וכולנו עושים טעויות, כולם חוברים, חווים כישלונות, הפסדים וכן הלאה, אבל בוא נלמד מזה, בוא נחכים. אז תרבות למידה ומושגת אך ורק אם אני מפיק לקחים, ואני יכול להפיק לקחים אם אני מבין את התאונה, אם התפיסה שלי של התאונה היא נכונה. כי אם אני בא ואני אומר בתור מדינה, התובע הוא השם, אז אני בסדר. זאת אומרת, אם אני בסדר, אני לא צריך להשתפר, אני לא צריך להפיק לקחים. אבל אם אני מבין בעצם שבטיחות זה שירות שהמדינה חייבת לתת אותו למתרחצים, דרך אגב, אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל בערך בין 15-20% מהתביעות בשנים האחרונות זה של תיירים, כן? גם אם באים מרוסיה או ממולדביה או לא יודע מאיפה, הרבה מאוד תיירים טובים היום. פעם תבעו ערבים, פלסטינאים, יהודים דתיים, כן? יש קבוצות סיכון, הקבוצות סיכון מתחלפות כל הזמן, או לא כל הזמן, אלא בהתאם לנסיבות, ואני חייב ללמוד את הדברים האלה כדי להפיק לקחים, כדי לתקן את המערכת, כדי להשתפר. כן? אם אין את השיפורים האלה ואין את הדברים האלה, אז יש לנו more of the same. עכשיו, מה זה היסטוריה? אלה תמונות, אני לא הצלחתי כך להבין, לפי דעתי, מסוף שנות ה-20 או תחילת שנות ה-30 של חופי תל אביב, כן? זאת אומרת, יש לנו בעצם תרבות פנאי של שימוש בחוף של כמעט 100 שנה. עכשיו, כשאני מסתכל על התמונות האלה ואני יכול לנתח אותן, אני רואה פה כבר סממנים מאוד ברורים של water safety. האנשים, באנגלית אנחנו קוראים לזה herding, האנשים מחוברים, מקובצים פה באזור הזה וכן הלאה, משום שיש, תכף אני אסביר, זרמים וכל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, כבר לפני 190 או 90 שנה אנחנו התחלנו להשתמש בחופים, טבענו, היינו צריכים להפיק לקחים, היינו צריכים לראות במקום אחר בכלל, בקומת הלמידה של התביעות. לפי דעתי אנחנו לא שם. ואלה הנתונים של התביעות, אני הפסקתי את המחקר שלי, שוב, לא ניכנס לבעיות הרגשיות שלי, באמצע שנות ה-2000, כן? ופה הגאפ הזה, זה פשוט לא הצלחתי להשיג נתונים. הנתונים האלה הסקתי אותם בכנסת, הנתונים האלה, אלה של משרד הפנים. ואלה נתונים אבסולוטיים כרגע של מספר התביעות כל שנה, כפי שמופיע בדוחות רשמיים של משרד הפנים. אני אראה את העקומה הזאת בצורה יותר מדויקת בהמשך, כן? ואנחנו רואים שמדובר פה במספרים גדולים, כבר הזכירו פה 40, אני חישבתי 44 ממוצע רב שנתי, זאת אומרת בעשר שנים זה 440, 450, במאה שנה זה 4,500, זה הרבה אנשים, הרבה אנשים. זאת אומרת, זו בעיה לאומית, זה לא, לזה הכוונה, כן? עכשיו, אני שמח שהרמתם לי להנחתה, אנשי בטרם, כבר כמאה שנה בספרות שעוסקת בטיחות, קוראים לזה פירמידת היינריש, או לא חשוב, אינסידנט פירמיד, ידוע שיש יחס כלשהו בין מספר מקרי המוות, והפגיעות ההולכות ופוחתות וכן הלאה. המספרים פה הם מאוד גבוהים. אני יכול לקבל עוד טיפה מים? בטח. הקולגה שלי מברזיל, לפי מחקרים שהוא עשה בברזיל וכן הלאה, שוב, של תביעות חופים, הוא מדבר על 1:4, 1:5. זאת אומרת, שאם יש לנו 40-45 פטליטיס, מקרי מוות בארץ, אז יש בערך 200, שוב, לפי הסטטיסטיקות שלו, זה השערות ראשוניות, 200 מקרים של פגיעה קשה. אני בעצמי עסקתי לפחות עם שני מקרים מאוד של פגיעה קשה, אחד אדם שהוא משותק 4 גפיים, אחד שהוא משותק 2 גפיים פלוס, זאת אומרת, המקרים, שיתוק מוחין, מקרים מאוד גרועים, כן? ואני שמח שאלו את זה לפניי, זה נושא שברמה הלאומית, בסופו של דבר מישהו משלם את החשבון הזה, אם זה משרד הרווחה, אם זה ביטוח לאומי וכן הלאה. התקציב הזה אבל, אם היינו מיישמים אותו בפעילות הפרואקטיבית, כן? והיינו מורידים ב-10, 20, 30, לפי דעתי אפשר להוריד מספר התביעות בחצי כמעט, אם עושים את מה שצריך לעשות, אז כל העלויות האלה היו נחסכות. כך ש... אין ארוחות חינם, כן? התאונות עולות המון כסף, המון כסף, וצריך לדעת להבין את זה גם כן.
אוקיי, אז בוא נחקור תאונות. תספר לנו על זה. בבקשה, על מה? לפי ההתנהגות של משרד הפנים ושל העיריות, התאונות לא עולות כסף. אני לא יודע מי כבודו. אוקיי. אז אנחנו רוצים להסתכל על תאונה, על תביעה כעל תאונה, כן? ואנשים בשפה שלנו, כשאנחנו מנתחים תאונה, מה שקורה זה פתאום כולם חכמים, כן? וזה בסך הכל חוכמה של אחר מעשה, כי לראות תאונה ולהגיד, וואו, היית צריך לעשות ככה, היית צריך לעשות ככה וכן הלאה, זה בכלל לא חוכמה. החוכמה היא לדעת, להסתכל על כל המערכת, להבין את התאונה בהקשר המערכתי שלה, וכמובן בכלל לשאוף, לנסות לפתור את הבעיה פרואקטיבית לפני כן, כן? עכשיו, אני לא יודע כמה מכם שמעו על דניאל קהנמן, הוא קיבל רק פרס נובל. קהנמן דיבר על הרבה biases, הטיות שיש לנו כבני אדם. אחד מההטיות שהוא מדבר עליהם ואחרים נקראת hindsight bias, ההטיה לאחור, שכל אחד שמסתכל על תאונה או על אירוע כזה או אחר, הוא חושב שהוא מבין הכל. אבל זה לא ככה, כדי לחקור באמת תאונה, לחקור תאונה זה מקצוע. כן, אני מלמד קורס שלם, סמסטר שלם, לחקור תאונות ולהפיק את מקסימום הלקחים כדי שהמערכת תוכל להשתנות, לא כדי להאשים מישהו. אז צריך להבין את זה גם כן. אז עכשיו יש לנו תאונה. תאונה, חבר'ה, היא חוזרת על עצמה כל הזמן. זאת אומרת, לא אותה תאונה ספציפית, אבל הסוג שלה, כן? ולכן אנחנו בספרות שעוסקת בתאונות ובאסונות, אנחנו מדברים על מחזור חיים של תאונה. ולמחזור חיים הזה יש את החלק הראשון שלו עד התאונה, שזה החלק הפרואקטיבי, ששם בעצם אנחנו אמורים לעשות ניהול סיכונים. וברגע שקורית התאונה, יש עכשיו את החלק התגובתי, כן? החלק התגובתי, שזה בעצם המשבר, כן? אני לוקח, במקרה שלנו, אני לוקח את האדם, זאת אומרת, אם הוא מת, אז אין פה הרבה מה לעשות, אבל אם הוא נפגע בצורה כזאת או אחרת, אני מפנה אותו לבית חולים, אני בדרך כלל מטפל בו, אני בחוף מטפל בו, בבית חולים המטפל בו, אני משקם אותו וכן הלאה, כן? אז כל המערכת הזאת היא קיימת, ידוע עליה, אפשר להתייחס אליה, אפשר להתעסק איתה, אבל מה שצריך להבין זה שאלה שבאים מתחום הרפואה, אתם עוסקים תמיד בחלק התחתון, בחלק הריאקטיבי. התאונה הראה. עכשיו, בבריאות יש, כן אפשר לעשות בריאות מונעת או רפואה מונעת ורפואה שהיא מתקנת או מרפאת, כן? בנושא של תביעות, הרפואה לא יכולה לתרום שום דבר למניעה, אלא רק לטיפול. וצריך להבין שוב פעם את החלוקה הזאת לעולמות שונים שמחוברים אחד לשני ביחסים שונים כאלה ואחרים, אבל גם נפרדים. עכשיו, כדי להשתמש ולחקור את כל מה שאני עושה, אני משתמש, וכבר אמרתי קודם, שנואשתי מלקדם את נושא המניעת תביעות, פשוט התחלתי ללמוד בטיחות, והמודל שאני אימצתי זה מודל חדש שקיים בערך 10-14 שנים, פותח על ידי פרופסורית ב-MIT, כן? המודל הזה מסתכל על כל המערכת, אנחנו קוראים לה מערכת סוציו-טכנולוגית, ברמה שלנו, נגיד, זה מדינת ישראל, זה בעצם כל המערכת. אנחנו צריכים להבין את המבנה של המערכת הזאת, זו מערכת היררכית, יש בה היררכיה, היא מערכת בקרה, זאת אומרת, הרמות העליונות הן כופות או אומרות לרמות שמתחתן מה לעשות וכן הלאה וכן הלאה בשרשור. בתוך המודל הזה יש גם אלמנטים אחרים שאני כרגע לא אכנס אליהם, כי באמת הזמן שלי הוא קצר והייתי רוצה לרוץ. בכל אופן, המודל הזה, אם נסתכל על מה שמעניין אותנו, אז אנחנו בסופו של דבר, אחרי ש... ואני מתבייש להגיד אולי, זה בעצם רק המחקרים והעשייה שלי, אבל ברגע שאנחנו מבינים ומבינים תאונה ועוד תביעה ועוד תביעה ועוד תביעה, ההמלצות שלנו, התובנות שלנו, חייבים להוביל בעצם ליצירת תכן מערכת חדש. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשנות את כל המערכת, מהחקיקה, מהרגולציה, וכל מה שאנחנו קוראים אילוצי בטיחות,
איך כל המערכת צריכה להתנהג, כן? אז כמובן שאפשר להיפגש בכנסת ואפשר להיפגש בוועדות וכל מיני דברים יפים אחרים, אבל בסופו של דבר צריך לשבת, לעשות את הדבר הזה וגם כמובן ליישם אותו, כי אחרת אנחנו נשאר רק ברמה של דיבורים. אוקיי, בתוך המבנה הזה יש כלי אחד, אני ממש בקצרה, בתוך המודל הזה יש כלי אחד שעוזר לנו לחקור תאונות. אנחנו מסתכלים רטרוספקטיבית על דברים שהראו ומזה אנחנו מבינים. יש גם כלי לניהול סיכונים, כלי שהוא מסתכל קדימה, משתמש כמובן בתוצרים של חקירת התאונות, כן? זה משהו שהוא דומה, הייתי קורא, בגישה של רפואה, evidence-based medicine. גם פה אנחנו מחפשים את מה שיש בשטח, ובעזרת זה ובעזרת כלים אחרים עושים ניהול סיכונים מערכתי שהוא בהרבה יותר טוב ממה שקיים עד היום. אוקיי, מה זאת המערכת הסוציו-טכנולוגית הזאת שתדבר עליה כל הזמן? אז בגישה הכי פשוטה, יש רובד של חקיקה, רגולציה, אחר כך יש רובד של ניהול, ואחר כך יש את הרובד של הרמה הטכנית, הפרויקטלית, תלוי שוב באיזה מערכת אנחנו מדברים. ומבחינתנו, מאחר ששוב, אני עוסק במניעת תביעות בחופים, הייתי רוצה להתמקד בזה, אז מה שיש לנו זה בחקיקה וברגולציה, יש לנו את הכנסת, היא הריבון, לא יעזור שום דבר, החוק מ-64, חוק הסדרת אתרי רחצה, משרד הפנים קיבל או לא קיבל, הוא בעצם, הכנסת הכריזה עליו, אמרה לו, דורשת ממנו, אתה אחראי על כל הנושא של בטיחות מים בישראל, שר הפנים ואנשיו, כן? ומשרד הפנים, שוב פעם, הוא מחייב את הרשויות המקומיות להתנהג בצורה מסוימת כדי שתהיה בטיחות מים או מניעת תביעות, כן? ברמה הניהולית, מאחר שאנחנו מדברים פה לא בעולם העסקי, אלא בעולם לא יודע איך לקרוא לו, לא עסקי, למרות שזה גם עסקי, כן? שוב, זה לא רגולטורי, כי יש פה המון עניינים עסקיים גם כן, אז יש את הנושא של ניהול חופים, כל עיר שיש לה חופים, יש לה מערכת שלמה לניהול חופים, מישהו שאחראי, מנהל חופים וכן הלאה, או אם זה בריכות שחייה, אז שוב יש מי שמנהל את הבריכות שחייה, המנהל, ובסוף יש את הרמה הטכנית, חוף הרחצה, מנהל החוף הרחצה, המצילים השונים, החופים המוכרזים, או הבריכת שחייה וכן הלאה. זאת אומרת, זאת המערכת, והמערכת הזאת היא מחוברת על ידי אילוצים שהן בקרות, כן? הכנסת אומרת, כתוב בחוק בדיוק מה, או כתוב לא בדיוק, לא חשוב, מה לעשות, ומה שהחץ הזה שעולה למעלה, הרמה התחתונה יותר חייבת לדווח כל הזמן, כדי שזאת תהיה מערכת בקרה, מה קורה אצלה. זאת אומרת, זה לא רק מה שיורד למטה, תעשו ככה וככה, אלא הרמה שאומרת תעשו ככה וככה, היא צריכה לדרוש, לקבל כל הזמן דיווחים, מה קורה שם, כדי להשתפר אם אנחנו מפספסים משהו, ומותרנו לפספס משהו. עכשיו, אם אני חוזר שוב לשקף הקודם, כן, עכשיו, אם יש לנו את החלק הפרואקטיבי, אז הוא נשען כמובן על חקיקה ועל רגולציה ועל הניהול של העיר ועל הניהול של החוף ועל הניהול של המצילים וכן הלאה. ואם יש לנו את החלק של הריאקטיבי של ההצלה, אז שוב הוא נשען על כל מיני אנשים שזה התפקיד שלהם. ושוב, אם אנחנו מדברים עכשיו על ההצלה או על הצד הרפואי, אז זה שוב פעם מדובר על משהו שקשור ל... זאת אומרת, הרגולטור שם לנו בתי חולים ואומר לנו שאם אמבולנס מוביל אדם שהוא פצוע קשה, מותר לו לשים סירנה ולסוע באור אדום וכל מיני דברים אחרים, ומה ההכשרה של הפרמדיק ומה ההכשרה של הרופא ואיזה ציודים יהיו בחדר המיון וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו חיים בעולם שהוא כולו מוסדר ומסודר. רק השאלה, וזה מה שאנחנו, אני במחקרים שלי עושה, אני בודק האם כל הדברים האלה הם באמת מסודרים כדי שנקבל למטה את הבטיחות שאנחנו כל כך רוצים ושואפים אליה. כן? אז שוב, רק כדי להבין, אם אתם ראיתם קודם את השכבות, אז בעצם היחסים בין כל שכבה לשכבה הם זה שבשכבה העליונה תמיד צריך להיות לנו יעדים, מדיניות, אילוצים, פקודות בקרה וכן הלאה, ואלה דרך ערוץ יחוס הם מפקחים על התהליך בסיכון ואיזון חוזר. אם אין איזון חוזר ואיזון חוזר טוב,
הכל לא שווה, זה לא מערכת בקרה, זה מיקי מאוס. סליחה שוב שאני משתמש. עכשיו יש לנו בעיה, משום שיכול להיות שיש לנו באותה שכבה שצריכה לקבל החלטות וצריכה לקבל קווי מדיניות וכן הלאה, שיש לנו קונפליקטים מובנים. זאת אומרת, משרד הפנים מכוח החוק צריך למנוע תביעות, אבל יש לו בעיות תקציביות. אז הוא מתחיל לשאול את עצמו, אוקיי, אם אני אשים אינסוף מצילים, אז לא יהיה לי כסף לדברים אחרים. זאת אומרת, משרד הפנים מתחיל עכשיו פתאום להיות בקונפליקט לגבי כל מיני קווי מדיניות שלו. השאלה איך הוא פותר את זה. יכול להיות שיש לו בכלל מדיניות שגויה. המדיניות שמשרד הפנים למשל עושה ויקטימיזציה ומאשים את המשתמשים בחופים עם מדיניות שגויה. או בייס, או לא נכונה וכן הלאה. זאת אומרת, כל הדברים האלה צריך לשבת נקודה נקודה, לחקור את הכל, להבין את זה, ללמוד את זה ולהפיק את הלקחים. ובכל רמה ורמה הדבר הזה. כן? זאת אומרת, אז... אתה שולל או אתה אומר זה נושא לדיון ולאו דווקא המסקנה של משרד הפנים יהיה נכונה? אני לא מבינה. אפשר לפתוח דיון? לא, אני... שנייה רגע, מה שאני אני מציג לכם מודל, כן. שבשלב הראשון פיתחו אותו בשביל נאסא להבין את התאונות שהיה להם וכן הלאה, והיום אנחנו יודעים שזה מודל גנרי לחלוטין. אז אם אנחנו נמצאים עוד שנייה... כן, כן. אבל אנחנו יודעים היום שהוא טוב לבטיחות, הוא טוב לסייפטי, סקיוריטי. אתה לא קובע פה עובדות. בכלל לא, זה מנגנון, זה תהליך. מה שאני בא ואני אומר זה שאני מבין את הכנסת, בוא נתחיל מהכנסת. הכנסת באה מחוקקת כל מיני חוקים, כן? מצד אחד היא אומרת, מציל נפש אחת, זאת אומרת, אנחנו חיי אדם חשובים. ואז היא מחוקקת באמת מתישהו ב-64 חוק להסדרה. אבל אם החוק הזה, ואנחנו מדווחים על זה, העיתונות כולם, אם החוק הזה צריך גם להגיע תקציבים, צריכים להגיע כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, זה שאני מחוקק חוק, והחוק הזה יכול להיות טוב או לא טוב, אבל אין מאחוריו דברים נוספים, זה לא טוב. עכשיו זה מגיע למשרד הפנים. כי החוק אומר, שר הפנים, אתה עכשיו מממש את החוק הזה. בא שר הפנים אותו דבר, יש לו המון אילוצים, כן? אחד האילוצים זה לשמור על התקציב, אילוץ אחר זה... ממש לא עניין של תקציב, אני רוצה להסביר לכם. אתה נגעת פה בהרבה דברים, אני רוצה רגע להתייחס לכמה נושאים. זה לא רואה לך. ראשית, אני אומר כך. שמי רותם דווי, אני משרד החינוך. מנהל אגף בטיחות במשרד החינוך. במדינת ישראל, תקשיב טוב מה שאני אומר לך, במדינת ישראל יש מומחיות לנושא ניהול סיכונים וביצוע תחקירים מהטובים בעולם. אז אני כדי לא להאריך, אתה טועה לחלוטין. אוקיי, אז אני יכול להוכיח לך. אתה טועה לך, אתה לא יכול להוכיח לי. ראשית, אני מזמין אותך קודם כל למשרד החינוך ולהיפגש איתי. אני אתן לך, ואני אראה לך איך אני עושה ועדות חקירה בעקבות מוות. יש לי, אני עובד עם טובי אנשים בארץ, כולל דוקטורים שעובדים באקדמיה, כולל עם מומחים בינלאומיים לנושא חקירת מטוסים, ואני חוקר תאונות תלמידים שמתים במערכת החינוך, בשיטות חקירה מהטובות שיש. ואני מפיק לקחים, ואני אראה לך איך אני הורדתי את הגרף של המוות של ילדים במערכת החינוך ב-15 השנים האחרונות, בעשרות ומאות אחוזים. אז מצוין. זה דבר אחד. אבל שוב, שתיים, יש אנשים שמלמדים חקירה וניהול סיכונים באוניברסיטה בישראל, כולל ניהול בטיחות. כן, אבל אני מלמד את זה, אני מלמד את זה. בסורוקה, בבן גוריון. אני מלמד בבן גוריון, יפה, כן? יפה, אז אתה יפה. מכיר את האנשים, כולל אביר פרק. ואני חושב, שוב, דבר אני... דבר שלישי, לגבי התאונות... שנייה רגע, לא חבל, אני מתנצל, זה הזמן שלי, נכון? אני מתנצל, זה הזמן שלי, יש לי פה מצב, אני מתנצל, זה הזמן שלי... תן לי לגמור את ההרצאה ואחר כך... זה הזמן שלי, תראה, אני משתמש באייפון, נדמה לי 4. הבנות שלי צוחקות עליי. אני לא מזמן השתמשתי בטלפון חוגה. גם טלפון חוגה וגם אייפון 4 והאייפון החדש 8, 9, 10, לא יודע מה, כולם עושים אותו דבר, מעבירים שיחות. אבל יש שיפור.
האנשים שאתה מדבר עליהם, ואני, אם מישהו רוצה להיפגע או יכול להיפגע, אין לי בעיה בכלל. שוב, היום דוקטור גוגל יכול להראות לך כל מה שיש בעולם, נמצאים בערך בשנות ה-50 של הידע שקיים בעולם בנושא של בטיחות, הנדסת בטיחות. אני לא סתם נצמד לפרופסורית מ-MIT שמלמדת ב-10-12 שנים האחרונות את הגישות הכי מודרניות, ואם אתה תרצה, אתה יכול לתת לך חומרים, הכי מודרניות, ואני ועוד מאות אחרים, ואנחנו עוד מדני אלפים, אנחנו הולכים בעקבותיה. ואתה מדבר חקירת מטוסים, יש לי סטודנטית שהיא סרן בחיל האוויר, והיא חקרה את אסון המסוקים, ויש לי סטודנט אחר שחקר את אסון רמדיה, ויש לי סטודנט אחר שחקר את אסון הכרמל, ואסון כזה וכן הלאה, ואנחנו מקבלים רק בערך פי שלוש יותר תוצאות, מה שהחקירות האחרות, משום שאנחנו מסתכלים על כל המערכת. אנחנו לא מסתכלים רק על הרצפה, אנחנו מסתכלים על כל המערכת, כי איך אומרים בשפה יפה, הדג מסריח מהראש, הבעיה היא תמיד, היא תמיד ותמיד, זאת אומרת 80% מהבעיות של בטיחות הם ברמות העליונות, וצריך ללכת לשם, שוב, בכלים מאוד מאוד ברורים, בכלים מאוד מסודרים, שלי יש אותם ולקולגות שלי אין אותם, וזה לא, אני אבקש, חבל על הזמן שלי, כי אני הוזמנתי, יש לי זמן מאוד מצומצם, אחר כך אפשר לנהל דיון וכן הלאה, כן? אז זה המערכת, התאונה מתרחשת בתוכה, כשמתחילים לחקור, מתחילים להסתובב בכל מרחבי המערכת וכן הלאה, כן? ויש כאלה שגומרים למטה יותר, יש גם כאלה שגומרים למעלה יותר, ומה שחשוב זה תסתכלו פה, כן? על החיצים האלה, מה הם מכילים? האם כל הדברים האלה מתקיימים, ואם אנחנו נלך שוב למניעת תביעות, האם החקיקה, אותו חוק מ-64, האם הוא עדיין רלוונטי? ב-64 היינו מדינה עם 2-2.5 מיליון אנשים, לאף אחד לא היה גרוש, לאף אחד לא הייתה מכונית כמעט, אנשים נסו לחופי רחצה מאוד מאוד מסוימים, בצורה מאוד מסוימת, אני זוכר את זה כי אני הייתי ב-64 ל-14, אז אני ראיתי קצת בחיים שלי, והיום אנחנו חברה אחרת לגמרי. עם משאבים אחרים לגמרי, עם אפשרויות אחרות לגמרי וכן הלאה. אז השאלה העיקרית, למשל, האם החקיקה היא בכלל מתאימה למה שאנחנו יודעים היום? האם יש לה תקצוב? וכן הלאה, יורדים לאט לאט, בודקים כל דבר ודבר, בודקים מה הפידבק. עכשיו העיתונות שלא, הרבה אנשים בכלל לא מבינים את המערכת הסוציו-טכנולוגית. מבקר המדינה הוא בסך הכל סנסור שמדווח למעלה. אומרים, אין לו שיניים. למה שלמבקר המדינה יהיו שיניים? מבקר המדינה צריך לדווח לרשות המחוקקת או המבצעת, והם צריכים לבצע את התיקונים, ולא הוא. כן? זאת אומרת, אנחנו אפילו, רוב האנשים, וזה מה שאנחנו מגלים במחקרים, אנשים שנמצאים בתוך המערכת, הם אפילו לא מבינים איך המערכת מתפקדת. זאת אחת הבעיות שיש. בוא נמשיך הלאה. כן? ורוב העיסוקים הם באמת למטה, ברצפה, או טיפה יותר גבוה, וזה בהרבה ענפי בטיחות. כן? בוא נראה מה קורה. שוב, אני לא רוצה לדבר על זה בכלל. אם תזמין אותי, אני גם יכול לדבר על זה. מה קורה בענף הבנייה, כן? הרי אין שום הבדל כמעט. אין שום הבדל בין תביעות, זה פלוס מינוס גם אותו מספר. כן? פה זה 40 ומשהו, שם זה 50, 60 ומשהו וכן הלאה. עכשיו אני מאמין לך לחלוטין שאתה משתפר. הלוואי והיית יכול להשפיע על משרד הפנים. כן, אם אתה חושב שאני, יש לי, חס וחלילה, משהו נגדך. אני גם יודע למה הם לא חוקרים תאונות. כן. דרך אגב, בעיקרון הם לא חוקרים תאונות. כן, אבל אתה יודע שיש נוהל מנכ״ל, אתה יודע שיש נוהל מנכ״ל שדורש חקירת תאונות. יש נוהל מנכ״ל שדורש לעשות ניהול סיכונים בחופים. וזה בגללי, לפני 20 שנה, איכשהו בלבדתי אותם. דורשים את זה בגלל בעיות משפטיות. בוודאי בעוד משפטיות. אני לא מסכים איתן, אבל אני אומר לך, זה המצב טוב, לצד. בכל אופן. בעניין הזה אני מסכים איתך. זה ממש תירוץ, התירוץ הכי טוב. התירוץ הכי טוב. אני מחר במוקר יהיה בכנס של סוף עונת הרחצה, ומנהל אגף חוקים. ואני הולך להגיד לו בין השאר גם את הדברים שאתה... אבל הוא מחרים אותי עשרים... אתה לא... שוב, סליחה, שוב שאני גולש ל... אותי הוא לא מחרים, אותי הוא אוהב. אותי הוא מחרים משום שאני אומר את מה שאני חושב, את מה שאני יודע, ולפי דעתי, יש לי הערכה, אין לנחתום מעיד על עיסתו, אבל אין לי ברירה, אני צריך להעיד על עצמי. אני מבין בדברים האלה, מבין בהם בצורה בינלאומית, מבין בהם בצורה הכי טובה שאפשר. יש יותר טובים ממני אולי, אבל בארץ בוודאי שאני מבין בהם.
בכל אופן, כשאנחנו מסתכלים, הסתכלנו קודם כל על המערכת הסוציו-טכנולוגית, אנחנו חייבים להבין שהיא בעצם לא מקשה אחת, אלא יש בה רכיבים שונים, או אנחנו קוראים לזה אגפים שונים. יש אגף שעוסק בפיתוח של המערכת. זאת אומרת, הדוגמה הכי טובה זה שאני מפתח מטוס חדש, כן? אז יש מבנה שלם סוציו-טכנולוגי שדואג לכך שהמטוס הזה, בייצור שלו, יהיה בטיחותי. רק אחרי שגמרתי לייצר אותו, אני מעביר אותו לחברה שמתפעלת אותו, ואז שוב פעם יש לי מבנה שלם של רגולציה, נהלים והתפעול וכן הלאה, שדואגים לזה שיהיה בטיחותי, כן? עם כל המרכיבים. ואנחנו, את זה אנחנו מחפשים. אני, בגלל שאנחנו עוסקים הרבה במדינת ישראל, יש לנו גם הרבה גישה לתגובות חירום, אני הוספתי במחקרים שלי על שני האגפים האלה גם את האגף של תגובת חירום. כי האמבולנס שהזכרתי קודם, שחוזר מהחוף לבית חולים, צריך לנסוע באור אדום, ואם זה לא יהיה מוסדר ולא יהיה מאורגן וכל מיני דברים אחרים, אז תהיה תאונה. כך שזה, כשאנחנו מסתכלים על מערכת ואנחנו שוב פעם חוקרים אותה, אנחנו צריכים להבין את המבנה הזה. אוקיי, עכשיו בוא נחזור שוב פעם, כי מאחר שאנחנו עוסקים להבין את המערכת, אין לי ברירה, אלא אני לא יכול לעבוד איתכם בצורה ליניארית, אני חוזר עכשיו שוב לנתוני תביעה. קודם מראיתי לכם נתונים על ציר הזמן אבסולוטי, כן? ככה וככה וככה וככה, אבל כמובן שהמשמעות היא רדודה, היא לא מספיק טובה. מאחר שהאוכלוסייה במדינת ישראל היא משתנה כל הזמן, אנחנו אוכלוסייה מאוד דינמית, קולטת עלייה או מאגרים או איך שנקרא לזה, ולכן, כמו שנהוג ברפואה, צריך לנרמל את המספרים. ברפואה נהוג לנרמל ל-100,000, אני, כדי שאני אבין שאני עוסק בבני אדם, אני העדפתי לנרמל ל-1,000,000, ומה שאנחנו רואים פה זה שבתחילת שנות ה-60 היה לנו בחופי ישראל בערך מספרים של למעלה מ-20 תביעות למוות ל-1,000,000 תושבים. אחרי החקיקה היה לה אימפקט עצום, היא הורידה בשליש, למעלה משליש, את מספר התביעות. ומרגע שיש לי נתונים ועד תחילת שנות ה-2000, אנחנו עכשיו רואים את הנתונים, נתוני תביעות ל-1,000,000 תושבים, והעקומה נראית פה. עכשיו, אם אנחנו לוקחים רק את החלק האחרון, אז וואו, הנה אנחנו משתפרים, אנחנו ארגון לומד. אין לי את הנתונים של השנים האחרונות, אבל לפי דעתי יש קפיצה שוב פעם של נתונים. אבל אני כשהפקתי את העקומה הזאת כבר לפני 10-15 שנים, לא הבנתי בכלל מה, איך זה יכול להיות. זאת אומרת, הרי אנחנו מדברים פה בהתנהגות אנושית, תביעה זה בסך הכל התנהגות אנושית. והתנהגות אנושית לא יכולה, תפלוקטואט, היא לא יכולה להשתולל בצורה כזאת. זאת אומרת, חיפשנו האם יש קשר לשביתות מצילים, מתישהו משנות ה-80 יש מדוזות, לפני כן לא היו מדוזות. מדוזות מורידות את החשיפה שמתרחצים לסיכונים שיש במים וכן הלאה. בתחילת שנות ה-90 אמרו כולם, הרוסים, העולים החדשים מרוסיה, הם טובים הרבה. אבל פה זה 1990, פה עלייה, הגיעו 1,000,000 תושבים ומספר התביעות ירד. זאת אומרת, לא היה שום קשר בין נתוני התביעות המנורמלים לבין ההתנהגות האנושית. עכשיו, למזלי הרב, בין כל הכישורים שלי, אני מבין באוקיינוגרפיה, אני מבין בימים וכן הלאה, מבין באטמוספירה. הדבר היחיד בעולם שלנו שמתנדנד, שעושה פלוקטואציות, זה אקלים, אלא אטמוספירה. אנחנו יודעים שיש חורף יותר שחון, חורף פחות שחון. קיץ יותר חם, קיץ פחות חם, חורף יותר קר וכן הלאה. האטמוספירה, התנאים האטמוספיריים, הם לא יציבים לחלוטין, כן? ולכן... הנתונים שלך הם רק לתביעות בים. רק לתביעות בים, כן. אני משתדל, לא תמיד זה... זאת אומרת, שוב, זה... נתונים של משרד הפנים מהסטטיסטיקות שלהם, אז יכול להיות שאני בשוליים טועה באיזשהו אחד או שניים. הם רושמים רק תביעות בים? לא, הם רושמים, יש בריכות וים. זה מה שמופיע בנתונים שלהם. ושוב, התביעות, אני בעשר שנים האחרונות, לשמחתי או לצערי, תלוי איך שמסתכלים על זה, לא, ממש נטשתי את התחום הזה. שוב, אם לא הייתי
יוצר את הקשר או נוצר הקשר עם יצחק, הייתי עוזב את התחום הזה לחלוטין, משום שהוא כל כך מתסכל והוא כל כך לא יודע מה. בשנים האחרונות יש הרבה מאוד מהתביעות של הצימרים, גיגיות. כן, זה לא פה. זה משהו חדש, זו תופעה די חדשה, כן? זה לא היה פעם. בכל אופן... תביעת ילדים באמבטיות ודברים כאלה. כן, אבל לפי, שוב, אני לא מומחה לזה. לפי דעתי, בשנים האחרונות זה איכשהו גדל. יכול להיות שלהורים יש פחות זמן להתעסק עם... אני לא יודע, אני לא, זה לא תחום שאני מבין בו, אני גם לא, אני רוצה ל... בכל אופן, אני רואה שהנתונים האלה מתנדנדים, הם לא קשורים לשום תופעה אנושית וכן הלאה. ומאחר שיש לי רקע של ים, דרך אגב פה, רק שתראו פעם אחת, ולא יודע כמה מכם ראו את העולם דרך המבט של המצילים, ואנחנו נראה את זה בעוד שקפים נוספים, כן? דרך אגב, יש לנו היום מחקרים עם, במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, שאנחנו מסתכלים בעצם על החוף ועל על חוף רחצה כעל רצפת ייצור, מנסים להבין בכלל מבחינה הנדסית מה קורה שם, מה המצילים מסוגלים לראות, על מה הם מסוגלים לעשות וכן הלאה. הרבה פליאות, כן? זו מערכת שהיא מופלאה, היא מערכת שאנחנו בכלל לא מבינים אותה, איך אנחנו מצליחים לנהל אותה. בכל אופן, לפני כן, עוד נקודה נוספת. כשאנחנו עוסקים בסיכונים, ולמשל אנחנו חושבים על זה שאני עולה לקומה ראשונה, אם אני פה למטה, אז יש לי סיכון של קומה ראשונה. אני עולה לקומה עשירית, אני פה למטה, אני כנראה אתרסק לגמרי. אם אני עולה לקומה 100, זאת אומרת, ככל שהאנרגיה או ככל שמשהו עולה, זה יותר מסוכן. חופים בין היתר, זה קצת שונה. המקום המסוכן ביותר זה המקום האמצעי דווקא, כן? כי כשיש לנו דגל לבן, אז הים באמת לא מסוכן. באמת קשה לטבוע. זאת אומרת, יש תביעות, אבל כמעט ואין תביעות. התביעות הן, שוב, בגלל דברים שוליים, נקרא לזה ככה. לכן באילת למשל, לא שבאילת אין תביעות, אבל באילת מספר התביעות יחסית למספר המתרחצים הוא מאוד מאוד נמוך. כשיש ים מאוד גואש, גלים מעל מטר וחצי, וזה לא הרבה מטר וחצי, ויש דגל שחור, אף אחד לא נכנס למים, כי ברור לכל אחד, it's obvious, אנחנו שוב, אנחנו, הישראלים לא שונים מאף בן אדם אחר בעולם, בהתייחסות שלנו לסיכונים, תאונות הדרכים שלנו לא יותר גרוע, כל מיני דברים אחרים לא יותר גרוע מה שבעולם. למה טובים אצלנו בהרבה יותר מה שבארצות אחרות? כן? טוב, אני אסביר את זה. אבל המקום העיקרי של הסיכונים הוא המקום של הדגל האדום. כי יש גלים של מטר וחצי. אבל אני אומר את זה לא בגלל שהגלים מטביעים. גלים לא מטביעים בכלל. הגלים אבל יוצרים בחוף מנגנון של זרמים, והזרמים האלה הם המטביעים. ואני אנסה להסביר את זה בהמשך. כן? אבל שוב, כשאנחנו מסתכלים עכשיו על החוף, יש לנו את החוף עם הזרמים והגלים והמבנה של החוף והסלעים ומה שלא יש שם. יש לנו את המצילים שהם צריכים בעצם, הם המהנדסי בטיחות של החוף, הם אמורים להגן עלינו, לשמור עלינו פרואקטיבית או ריאקטיבית, ויש את הציבור שבא לחוף וכן הלאה. ושאלנו את עצמנו קודם, הציבור, נלמד אותו לשחות, לא נלמד אותו לשחות, בוודאי שנלמד אותו לשחות, כי זה בריא לשחות וזה טוב לשחות. אבל אנחנו צריכים ללמד אותו גם לדעת להשתמש בחוף, כן? זה כמו שכל אחד יודע שהוא חייב ללכת על המדרכה ולא על הכביש. כל אחד יודע ללכת. אבל לימדו אותנו מתישהו כשהיינו ילדים, שאם נלך, וללכת זה כמו לשחות, אם נלך בכביש יתרסו אותנו. אם נלך במדרכה לא יקרה לנו כלום. אותו דבר, כשאני מלמד את מישהו לשחות, אני גם צריך ללמד אותו איך לשחות ואיפה לשחות ומה לעשות שהוא שוחה. כי השחייה עצמה... זה ללמד להתנועע בתו החמימי. אבל איך להתנהל שם, ומה הסיכונים מסביב, אם זה לא בא עם לימודי השחייה, לימודי השחייה הם לא שווים, או הם טובים לספורט, אבל לא יותר מזה. כן? ובסך הכל, בטיחות נוצרת כששלושת האלמנטים האלה נמצאים באיזשהו אופטימיזציה, או בדרך לאופטימיזציה. עכשיו, דבר נוסף שידוע מהעולם, דרך אגב, זה שקף מאוסטרליה שהוא כבר בין 30 שנה בערך, זה שחוף ברמת סיכונים מסוימת,
לא מספיק, זאת אומרת, אם יש לי דגל לבן, אדום או שחור, נקרא לזה בעברית, הרמה של הדגל לא מספיקה. גורם נוסף של הסיכון זה מספר המשתמשים בחוף, מספר המשתמשים או החשיפה. ואפילו בחוף שהוא ברמה מאוד מאוד של סיכונים ירודים או נמוכים, ברגע שמספר המשתמשים עולה, באופן אוטומטי הוא קופץ לדרגות יותר של סיכון יותר גבוה, רק בגלל העלייה במספר המשתמשים. כן? תראו לי איפה זה קיים ברגולציה, בחקיקה שלנו וכן הלאה. אוקיי. אני שוב, אני בכוונה ברחתי מכל הדברים האלה. החקיקה שלנו, שכמו שאמרתי, מקורה מ-64, קבעה ייצור שנקרא חוף מוכרז. חוף מוכרז הוא בסך הכל 150 מטר. זה הרצאה בפני עצמה, 150 מטר הם נתונים פיזיים אמיתיים, תלוי ביכולות של המציל לפעול ולעשות כל מיני דברים וכן הלאה. ובחקיקה, מי שמכיר את זה, אני לא רוצה בכוונה לכתוב שוב פעם, שצריך בכל מקום, במקום, צריך להיות מספר מסוים של חופים מוכרזים, ואתם יכולים לראות פה חופי תל אביב, את מספר, ושוב, זה מתאים, הצבע הצהוב זה החופים המוכרזים, זה מטעה, כי במציאות זה בהרבה פחות, זה בגלל שהצבע תופס יותר מקום. זאת אומרת, אם נסתכל, דרך אגב, העיר היחידה שמציעה כמעט את כל החופים שלה, הם מכוסים בחופים מוכרזים, זה ראשון לציון, מכל מסיבות כאלה ואחרות. אפשר לראות שהכיסוי הוא דל מאוד. זאת אומרת, יש לנו בעצם השיטה שמקורה משנות מ-64. יש לנו חוף מכרז, 150 מטר, אבל יכול להיות שבחוף עצמו יש לנו עכשיו 50 אלף אנשים, והמדינה מצפה שכולם יבואו והתרחצו ב-150 האלה. מי שמתרחץ מבחוץ, הוא מסכן את עצמו, כאילו... עכשיו, מה יקרה אם... ועכשיו, מבחינה חוקית, המציל, גם אם הוא רואה מישהו שנמצא מחוץ לשטח המוכרז בסכנת תביעה, חייב ללכת להציל אותו, כן? כי זה אסור לא לטפל או להתעסק באדם כזה, אבל ברגע שהוא הולך להציל אותו מחוץ לשטח המוכרז, הוא בעצם זונח את אלה שבאו ליהנות מהשירותים שלו. זאת אומרת, כל הנושא הזה, כל הקונספט שבשנות ה-60 היה קונספט פנטסטי של חופים מוכרזים, עבד עליו כלח לחלוטין, בוודאי איכשהו מיושם היום בעשר, עשרים, שלושים שנים האחרונות במדינת ישראל. כן? עכשיו, מה מטביע אותנו? מטביע אותנו זרמים שבאנגלית קוראים להם ריפ קרנטס. זרמים חוזרים, זרמים פורצים, יש להם בעברית כל מיני שמות, אף פעם לא הצלחנו כל כך לסגור שם אחד, כן? והם יותר חמורים משיטפונות ומוריקנים וטייפונים וכל מיני דברים אחרים. ובוודאי שמקרישים. כן? כולם מפחדים מקרישים, אף אחד לא מפחד מאותם ריפ קרנטס. אבל הם בעצם, הם הגורם שמטביע בישראל, לפי הערכה שלי, בין 85-95% מהטביעות בחופי הים התיכון, הם כתוצאה מהזרמים האלה, כן? זאת אומרת, אנחנו צריכים לכוון את המאמץ הפרואקטיבי, וכמובן גם את הריאקטיבי, לזהות את הזרמים האלה, לדעת, למנוע את הכניסה של האנשים אליהם, ובכלל להבין את התופעה הזאת. כן, עכשיו אם אתם לא יודעים למה מתכוון, אפשר לראות פה בתסתום אוויר, אפשר לראות פה המקומות שרואים מים, זה המקומות שהזרמים האלה קיימים, והמקומות החומים אלה, אנחנו קוראים לזה סרטונות חול, כן, בסנדבאז, והדברים האלה דינמיים, זאת אומרת, זה לא שיש לי ריפ קרנט כזה באיזשהו מקום והוא נשאר עכשיו כל עונות רחצה, אלא יכול להשתנות אפילו במשך, באותו יום הוא יכול לזוז וכן הלאה, ובעצם זאת העבודה של המצילים. הם כל הזמן בודקים איפה יש את הזרמים האלה בתחומים שהם אחראים עליהם כמובן, ומנסים למנוע את הכניסה של האנשים, ולכן הם כל הזמן שורקים וצועקים עלינו ברמקולים, תלכו ימינה, תלכו שמאלה, אל תעשו ככה, תעשו ככה. מאחר שהציבור אף פעם, שוב, עכשיו משרד החינוך, כן? אף פעם לא לימדו את הציבור, זה לא נמצא באף ספר לימוד, זה לא נמצא בשום מקום. אפשר ללמד, אני יכול ללמד, זאת אומרת, זה מה שעושים בעולם. בהרצאה אחת, בשיעור אחד, בדף אחד, בספר גיאוגרפיה, לא יודע מה, מסבירים, מלמדים אותם, וברגע שיש להם את המטען הזה, את ההבנה,
הכל משתנה, כן? לא לימוד השחייה הוא החשוב, אלא לימוד של ה-water safety, להבין את הסיכונים, את גורמי הסיכון שיש בחוף ואיך להתמודד איתם. אוקיי, אז עכשיו, אם אני עכשיו, הכנסת או שר הפנים, אני רוצה לנהל את הבטיחות בחופי רחצה, האם אני יכול להסתכל על ישראל, האם אני יכול להסתכל על ארצות אחרות? הרבה פעמים כשבאתי למשרד הפנים ואמרתי להם, חבר'ה, צריך יותר מצילים, צריך יותר כך, אמרו לי, על מה אתה מדבר? היינו ביוון, היינו בטורקיה, היינו בספרד, אין שם מצילים, אף אחד לא תובע, מה אתה רוצה? האנשים, הישראלים, הם הלא בסדר. בגלל זה יש אצלנו מצילים, זה עולה כסף, לא צריך אותם. מה שאני מנסה להגיד זה כדי להבין את הנושא הזה, שהוא נושא סביבתי, יש בו אלמנט סביבתי, אנחנו צריכים להסתכל על העולם, צריך להסתכל על הרגיון, זה כל הים התיכון, צריך להסתכל לוקל סקייל, חוף בת ים, חוף אשדוד, חוף אילת וכן הלאה, ואפילו בתוך החוף המוכרז, שוב, אני צריך להבין כל מיני, אני צריך לחיות במרחב, זאת אומרת, צריך גישה גיאוגרפית כדי להבין את הנושא הזה. פה מה שאתם רואים זה דף מתוך אתר יווני שמראה גלים בים ברגע מסוים, זה משתנה כל כמה שעות, ועכשיו אני אראה לכם סדרה של ממוצעים של גלים בים התיכון בחודש יולי, כן? וככל שזה יותר אדום, אז, ורואים גם חיצים, אז למשל פה האדום זה אומר שגלים יותר גבוהים, במקרה הזה גלים בסביבות של מטר, מטר, מטר נקודה, 1.1, באים לחופים האלה, כן? ואתם יכולים לראות שבעצם זה ממוצע חודשי, שבאזורים שונים של הים התיכון, החופים נחשפים לתנאים של גלים שונים לחלוטין. לכן כשבא אליי מנכ״ל משרד הפנים או חבר הכנסת ואומר לי כן, אבל למה ביוון או למה בריביירה הצרפתית או הספרדית אין מצילים וכן הלאה, אז אני צריך להגיד לו, תסתכל על נתוני הגלים, תבין את נתוני הגלים, תבין את הנקודה הסביבתית לפני שאתה ממשיך הלאה בארגומנטים שלך. עכשיו, יש מקרים שביולי חופים הישראלים נחשפו לפחות אנרגיה, ולעומת זאת פתאום אזור אחר נחשף ליותר אנרגיה. זאת אומרת, כל הנושא, שוב, מה שאמרתי קודם, של התנאים האטמוספריים, הוא לא קבוע לחלוטין, אלא יש בו פלוקטואציות, ולכן, שוב, כשראית את הנתונים האלה, עלתה השערה, יש אולי קיצים יותר סוערים, קיצים פחות סוערים, קיצים יותר ריפ קרנס, קיצים פחות ריפ קרנס. אבל כדי שוב פעם להבין את זה, אני ועוד שני חברים שלי, שהם פיזיקאים מטאורולוגיים, ניתחנו את כל אקלים הגלים והרוחות מעל הים התיכון ויצרנו את המפה הזאת. המפה הזאת מראה שהפינה הדרום-מזרחית של הים התיכון חשופה בהרבה יותר לאנרגיה של גלים מאשר פינות אחרות. השקף הבא הוא יותר טוב, כן, הוא יותר, תקופה יותר מדויקת, ופה אפשר לראות בצורה ברורה איך כל הלבנט הוא מושפע מאנרגיות בממוצע, זאת אומרת של מספר חודשים מקבלים יותר אנרגיות לעומת חופים אחרים שמקבלים פחות אנרגיות. מבחינתכם, זאת אומרת שבחופי ישראל, אם אנחנו מכירים את המערכת של דגלים, אדום, שחור, אדום ולבן, שבחוף הישראלי, בעונת הרחצה, יהיה לנו בערך 80% מהזמן דגלים שחורים ואדומים. לעומת זאת, אם נלך לריביירה הצרפתית או לריביירה הספרדית, יש שם, או עם הבלארים, יש שם אולי 10%, 15%, 20% מהזמן דגל אדום או שחור. ותמיד היה ככה או שזה השתנה? זה מה שלא היה אקלים רצה. זה הנתונים האקלימיים, זה כמו שבסקנדינביה יורד שלג, ואני גר בבאר שבע, יורד פעם בחמש שנים שלג. זה הנתונים הסביבתיים שמשפיעים על נתונים אחרים. כן. ושוב, זה הסך הכל, אבל יש שינויים משנה לשנה. אם יש שינויים משנה לשנה, זאת אומרת שיש שנים שאני הולך לחוף, ובחוף יש לי יותר זרמים, יותר גלים, ולכן יהיו יותר תביעות. זאת אומרת שמה שהסתכלנו קודם על הפלוקטואציה, על התנודתיות בנתוני תביעה, היא בגלל גורם חיצוני כנראה, ולא בגלל גורם אנושי, לא קשור בכלל להתנהגות האנושית.
זה שוב, זו טענה שלי. לא, התנהגות האנושית זה גם לא נשמעים לכללים... אז זאת אומרת, שוב, אם אנחנו לא נשמעים לכללים בחופים, אנחנו גם לא נשמעים לכללים בדרכים. ולכן, בישראל, תאונות הדרכים יהיו ברמה יותר גבוהה מאשר בספרד ובצרפת, זה מה שאת אומרת. או שזה אנשים אחרים, זאת אומרת, שהם במכונית, הם מתנהגים התנהגות כביש היא גם כמאופיינת יש, אתה מכיר, מישהו מכיר סטטיסטיקה של תאונות דרכים? האם אנחנו חריגים מהעולם? אנחנו מאוד גבוה. לא. לא, אני לא חושב שאני לא חושב שאתם צודקים, אתם לא צודקים, אני מתנצל. אנחנו, לא, אני אסדר את דבריי, לא, אנחנו נמצאים במקום טוב. נכון, זאת אומרת, אנחנו בני אדם, אנחנו בני אדם, אנחנו בני אדם, ובחופים הבעיה היא לא, לא יעזור שום דבר. יש לי יותר מדי ידע בנושא, הוויקטימיזציה לא תעזור. מה שיש לך, זה יש לך בייס. לימדו אותך כל החיים שלך, שמי שהולך לים וטובע הוא אשם, ולכן את אומרת את זה. אני אבל כמומחה בא ואומר לך, לא, זה לא קשור בכלל. זה קשור לזה שלא לימדו אותו להבין את הסיכונים, ואת כנראה בעצמך עכשיו אולי שומעת פעם ראשונה את כל הדברים האלה. הוא לא יודע להתנהל מולם, הוא לא מבין אותם, אין לו מספיק חופי רחצה מוכרזים, אין לו מספיק מצילים, ואז טובים. אני ארצה להמשיך אבל. כן? ואז אם ניקח למשל אזור כמו המצודה באשדוד, לא יודע כמה מכם מכירים, ממבט ציפור, אני ישר תוך מבט אחד, ואני יודע בדיוק איפה זה אזור מסוכן, איפה זה אזור לא מסוכן, איפה הייתי שם או סימון או מצילים כדי למנוע כניסה למים האלה וכן הלאה, כן? אבל אם האזור הזה הוא אזור לא מוכרז, ולפה באים בעונת הרחצה אלפי אנשים, כל האזור הזה מוצף במכוניות ובאנשים, כן? אז הסיכונים הם ברורים לחלוטין, כן? ואם פה אני טיפה יורד יותר, עכשיו מספיק שבן אדם ייכנס, המרחק מפה לפה הוא כמה מטרים או כמה עשרות מטרים. זאת אומרת, אם אני נכנס ככה על הסרטון הזה, אני בטוח לחלוטין לרחצה. מספיק שאני אגלוש טיפה ימינה או טיפה שמאלה, כן? אני בחור צעיר, הולך עם החברה שלה, מתחבקים, מתגפפים קצת, לא שמים לב, או פה בתוך התעלה של הזרם, והוא תובע, כן? עכשיו, מנקודת מבט של הליימן, אני נמצא פה, אני מסתכל על הים, אני לא יודע מה אתם מזהים פה. אני מזהה, ודאי שאני יודע ישר, שפה יש תעלת ריפ, ופה יש סרטון, ופה יש שוב פעם זה, כי זה קצת מעוות וכן הלאה. אבל יש שלטים, אבל האנשים לא מבינים את זה. עכשיו, אם ביום המסוים הזה הגלים מאוד נמוכים, אם אני אסחה פה, לא יקרה לי כלום. אבל אם אחר הצהריים הגלים יעלו בעוד 20 או 30 סנטימטר, ופתאום תהיה פה תעלה, בום, אני תובע. זאת אומרת, יכול להיות שמגיע מישהו לחוף, יושב מהבוקר, נכנס למקום מסוים, לא קרה לו כלום, אחר הצהריים נכנס עוד פעם לאותו מקום, והוא תובע. כן? ועכשיו זה קורה כי אין, מצד אחד אין מצילים, ומצד שני הוא לא מבין את הדברים האלה, לא לימדו אותו. וזה קל להסביר את זה וללמד. אבל נכון, זה לא שזה משהו קבוע, שיש מקום שבאמת אתה, כמו שאתה אומר... לא, הזרמים האלה, שוב, יש מקומות שהם יכולים להיות קבועים לכמה ימים או אפילו לשבוע, שבועיים, אבל הם מלמדים את הדברים האלה, כן? מלמדים, זה אפשר... הנה למשל, התינוקת הזאת, כן? היא נמצאת במצב גלים מאוד מאוד רדוד, כלום. אבל אם אחר הצהריים או למחרת אותו מקום יש, נחשף לגלים טיפה יותר גבוהים, יש פה זרם במקום הזה, כן? אוקיי, ופה זה טיפה רואים יותר מגבוה, זה צולם מסוכת מציל. אז שוב, ככל שעולים יותר, הזרמים האלה נעשים יותר ברורים. אבל אפשר ללמד אנשים, דרך אגב עשינו בשנתיים האחרונות, עשיתי מחקר עם שותף מהמחלקה להנדסת תעשייה וניהול בעזרת מחקר שמסתכל על עוקב אחרי מבט עיניים, הראינו לאנשים שונים, למצילים וכן על תמונות מהים כדי לראות על מה הם מסתכלים, ואנשים לא מבינים בכלל. תסתכלו על חתיכות, מה שאתה אומר. לא, שוב, אני עכשיו, אני סליחה שאני כזה רציני, כן? אנשים בכלל לא הבינו איפה הגורמי הסיכון, איפה הסיכונים שלהם, כן? וכל זמן שלא נלמד אותם, וזה שוב, זה משהו שהוא די פשוט לעשות. אבל זה לא אומר שאם אני אלמד אותם, אני לא צריך גם לתת להם את השירותי הצלה. אלה שני דברים שהם לא קשורים אחד לשני, כן? משלימים. אוקיי, אז בואו נסתכל רגע על אותם ריפ קרנטס, כן? אז פה
השתמשתי מהספרות, סכמה. יש לנו פה זרם אחד, יש לנו פה זרם אחד. עכשיו נחשוב, החצים שאתם סרטטים, שאני סרטתי פה, החצים הלבנים, זה אם אני נכנס מהחץ הלבן, אני נכנסתי, אם נכנסתי ויצאתי בדיוק באותו מצב, לא טבעתי. לעומת זאת, אם אני נכנסתי בחצים האדומים, או אם נכנסתי בחץ הלבן, אבל פניתי ימינה פה, פניתי שמאלה פה, בום, אני בתוך הזרם. עכשיו, הרבה פעמים כשקוראים בעיתונות, כתוב, כן, הוא שחה לעומק. הזרמים האלה מתקיימים מקו החוף. מקו החוף הם קיימים. והם נגמרים, דרך אגב, אחרי 20-30 מטר. 40 מטר טופס. בדרך כלל זה בסך הכל, מפה לפה זה 20-30 מטר. כל הסיפור הזה בישראל, בארצות אחרות זה אחרת לגמרי, כן? זאת אומרת, מדובר בסך הכל במרחב מאוד מאוד מצומצם, שאם אני אלמד את האנשים איך להשתמש בו, ומצד שני אני גם אתן כוחות הצלה בצורה זו או אחרת, אני לא חושב היום שסוכות ההצלה שיש לנו הן המודל שצריך להמשיך איתו, אני אוכל, לפי דעתי, 50% להוריד את מספר התביעות. אתה נכנס לזרם, מתחיל לצעות נגד החוף, אז אתה בעצם צוחה נגד הזרם. כן, שוב, פה אפשר ללמד עוד כל מיני התנהגויות, כן. שוב, גם על זה, יש על זה, אם אתה תחפש בספרות, אתה תראה שגם הימינה ושמאלה, יש היום הרבה, כן, שוב, יש היום על זה הרבה מחקרים, הרבה... למרות שבשנתיים האחרונות כל קיץ מחדש הוואטסאפ והפייסבוק מלאים בהודעות שמעבירים לכולם. כן, אבל השאלה, אם תראי, אז אפשר לבטל את צה"ל ונשים בוואטסאפ גם הודעות על מחבלים ועל הכל. לא, לא, אני, שוב. מבחינת המודעות גם של האנשים. זה לא מודעות, כי הוואטסאפ מראה גם דברים אחרים, שצריך לעשות כל מיני דברים אחרים. אני, והוואטסאפ גם אומר לנו שסוכר זה לא בריא, ואנשים, או אלכוהול לא בריא, ו... אני, אם אני עוסק עכשיו בבטיחות, אני מאוד רציני, ואני חושב שזה אולי יבוא, יכול לבוא, להשלים אחוז אחד מתוך 99% שאני מצפה מהמערכת, מהמדינה, שהיא תעשה את העבודה שלה. אני קראתי ואני לא זוכרת. אפרופו... אוקיי, בכל אופן, שוב, זה מחקר עכשיו שעשיתי, ברגע שאני יודע, סליחה, ברגע שאני יודע את יחסי הכוחות האלה, אז אפשר לשאול שאלה. הבדל בין הימני לשמאלי. שנייה, תנו, עוד אני גומר עוד כמה שקפים. בוא נחשוב רגע בעולם, נחשוב, כי שוב, אתם לא יודעים את זה, אני יודע את זה, חופים שונים בעולם, זה תלוי שוב בגלים וכן הלאה, יש בהם, זאת אומרת, יש בהם את הריפ קרנס האלה, אבל המרחקים ביניהם יכולים להיות שונים, כן? זאת אומרת, יש חופים, אם זה קטע חוף דמיוני של 100,000 מטר, אז יש חופים בעולם שהמרחק בין ריפ קרנס לריפ קרנס הוא בערך 500 מטר. חופים אחרים 400, 300 וכן הלאה. זאת אומרת, ככל שאנחנו יורדים בצפיפות במרחק הקצר או בצפיפות של הריפ קרנט, זאת אומרת שמבחינת הסיכונים של המתרחץ, הסיכונים בהרבה יותר גבוהים. עכשיו, אם נלך לחופים אוקיאניים, כמו בקליפורניה או באוסטרליה, המצב שלהם הוא זה. כן? המצב הזה הוא זה, ולכן שיטת ההצלה שלהם בנויה על העובדה שיש להם, הזרמים שלהם בהרבה יותר חזקים משלנו, אבל הם בהרבה יותר מרוחקים. אבל זה בעצם כמו להיות, להידרס על ידי וספה שנוסעת 50 קילומטר בשעה, או מק דיזל ששוקל 60 טון ונוסע 50 קילומטר בשעה. יש להם בעיות אחרות, כמו גלים, כמו גובה גלים. בבקשה? יש להם בעיות אחרות, כמו של גובה גלים, גובה מאוד. שוב, אני אמרתי, כל המחקרים בעולם, ומתווכחים על המספרים, בין 70-90% מכל התביעות בקליפורניה, באוסטרליה וכן הלאה הם ריפ קרנט. נקודה. אתה יכול לגגל ולחפש. בסדר? גלים גבוהים לא הורגים. כמובן, שוב, זה לא... בוודאי שזה קורה, כן? אפילו גולשים, גולשי גלים, תופסים לא נכון את הגל, יכולים להיחבט. אז אחד מתוך 100% של תביעות, אז 3% הם בגלל גלים. אבל... זה לא הרוב. בכל אופן, כשאנחנו מבינים את זה, אנחנו יכולים עכשיו לשאול את עצמנו, שוב, אני בא לאותו אדם ממשרד הפנים, אם זה השר, אם זה המנכ״ל, אם לא יודע מה, ואני אומר לו, תשמע,
כשאתה משווה בין ישראל לבין אוסטרליה, יוון, טורקיה או ספרד, האם אתה יודע מה קורה שם מבחינת הזרמים האלה, הצפיפות שלהם וכן הלאה? זאת אומרת, מה שהגרף הזה מראה זה שבצפיפויות שונות אנחנו נלקוט באסטרטגיות שונות של life saving, life guarding, כן? ולכן אתה צריך לשאול את עצמך מה יש לנו. ויש הבדל גדול, למשל, וכל ישראל יודע את זה, בין חופי הרחצה באילת לבין חופי הרחצה בתל אביב, כן? לא צריך להיות בשביל זה מומחה כמוני כדי להבין שבאילת אין כמעט בעיה, חוץ מזה שאי אפשר לנשום מים, ובתל אביב יש הרבה בעיות. כן, אני לא מדבר על שוברי הגלים שהם מוסיפים על בעייתיות, אני בכלל אין לי מספיק זמן לדבר על זה. כך שיש סיבה מדוע בעולם אנחנו מוצאים בחופים שונים אסטרטגיות אחרות לניהול הבטיחות בחופים. כן, ובעצם אני עשיתי לעצמי מין חלוקה כזאת, כן? חופים, כמו חופי אילת. כמו מאפיינים שונים בכנרת. שם יש רוחות. שם יש רוחות, ששוב, הכנרת בגלל זה... אין זורמים כמעט, אין זורמים שם. כן, כמעט ולא, שם הבעיה היא רוחות, ולדעת להתנהג ברוחות וכן הלאה. כן, אבל שוב, אם אני מתעניין בצד הפרואקטיבי, אם חזאי מזג האוויר יודע יום מראש יהיו רוחות חזקות, ואני יודע שלמחרת יהיו 10,000 או 50,000 אנשים בחופים, אז אני אשלח עכשיו, לא יודע כמה פקחים, ולא ארשה לאנשים, בדיוק כמו שבקפריסין מחפשים את השיקורים, אני אחפש את כל אלה שיש להם מזרוני ים, ואני אסור עליהם להיכנס לים. זאת אומרת, אני יכול לתת, שישלמו לי, אני אתן את כל הפתרונות שאפשר לתת. לא צריך, שוב, לא צריך פה איזה גאונות. למה אתה לוקח? בוא נעזוב את זה כרגע. אוקיי, עכשיו בוא עוד כמה, רק בשביל לסגור את הסיפור, אנחנו מסתכלים עכשיו קצת על בעיות אחרות שיש למצילים, כן? שוב, אני, מי שמעוניין, אני מסדר לו מתי שהוא רוצה לשבת, מספר שעות בסוכת מציל, לחוות את זה מהעיניים של המצילים. אחד הבעיות שיש להם זה גלר. החופים שלנו הם פונים מערבה, אחר הצהריים, בקיץ, השמש מתחילה לשקוע. למזלנו, למשל, כל המצילים יש להם משקפי פולרויד, זכוכיות מקצבות, שעוזרות לראות דרך הגלר, לא לגמרי, כן, אבל צריך, אנשים נמצאים במים וצריך לתת להם בחוף המוכרז הזה שירותי בטיחות מים, והם עושים את זה כמיטב יכולתם. אנחנו כחוקרים, כשאנחנו מנסים להבין מה קורה שם, לא מסוגלים בכלל להבין, זה פלא. כי מבחינה מדעית, בעצם מצילים לא יכולים לעשות את העבודה שלהם. לפי כל מה שידוע על ויג'ילנס, על, אני לא יודע, על כל היכולת האובזרבציה של בני אדם, יכולת של, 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 של לקלוט נתונים, לאבד אותם וכן הלאה. היכולת שלהם נעוצה בזה שרוב הפעילות שלהם היא פרואקטיבית. הם מנסים למנוע, זאת אומרת, הם יודעים מהם המצבים המסוכנים ומנסים למנוע את האנשים מלהגיע למצבים המסוכנים. בגלל זה הם מצליחים. לא בגלל שהם מצליחים לעקוב אחרי כל אדם ואדם ואז להציל אותו, whatever, כן? ואז אם אנחנו מנסים למדל את המערכת הזאת, כי שוב, הגישה היא של הנדסת בטיחות, ויש לנו את שלושת הפקטורים העיקריים, שזה המשתמשי החוף, המתרחצים, הצד של המצילים, שהוא הולך אחורה עד הרגולציה, והתנאים הסביבתיים, כן? על שלושת הצירים האלה יש לנו כל מיני מצבים, אז כמובן שאנחנו ננסה כל דבר ודבר לעשות לו אופטימיזציה. זאת אומרת, אם למשל יש גלר, אז המצילים פשוט מזיזים למשל את האנשים, שורקים, צועקים עליהם, תזוזו, תזוזו, תזוזו. אנשים, בגלל שאנשים מסתכלים ליבשה, הם לא מבינים בכלל את הבעיה שהבוע כזה גורם למצילים, כן? הם לא מבינים למה המצילים פתאום מתחילים להזיז אותם צפונה, לדוגמה. כן, אפשר לראות, אלה תמונות אמיתיות, המצלמה אולי טיפה מעוותת, אבל לא מעוותת, כן? איך שולטים על כזה ציבור? איך 3-4 מצילים בסוכה, תנסו אתם פעם לעמוד ולחשוב, איך בכלל אני מצליח לעשות את זה, ועובדה שהם עושים את זה, כן? איך שולטים, איך אני יודע כל אדם ואדם, האם הוא יורד ותובע, האם הוא לא יורד ותובע, מה קורה איתו וכן הלאה. שוב, אלה דברים שגם בעולם, זה לא רק אני עושה את זה, או אנחנו, מנסים להבין, כי אחד המחשבות היום זה... חוף הסלע?
לא, זה באשקלון, רחוב גבילה. אחד המחשבות בעולם, אנחנו הולכים בכל מקום לאוטומציה, בוא נשים אוטומטים, כן? בוא נשים מצלמות, בוא נשים לא יודע מה, שיחליפו את המצילים. בינתיים זה לא כל כך חווה, זאת אומרת, המצלמות יכולות לגלות כל מיני דברים, אבל בסופו של דבר צריך גם את היכולת האנושית של קבלת החלטות ולהחליט מה לעשות ואיך לעשות. אבל כמובן שאנחנו היינו רוצים להכניס בהרבה יותר אוטומציה שתעזור למצילים, כן? לא תחליף אותם. כי שוב, משרד הפנים מתישהו לפני כמה שנים חשב, אנחנו עושים מצלמות בחופים, אפשר לפטר את המצילים. כן? איך אפשר בכלל לנטר דבר כזה, כן? והם יושבים ומסתכלים, וזו עבודה קשה. זאת אומרת, לכאורה הם אנשים מאוד פשוטים, אבל הם עושים עבודה, דרך אגב לא כולם, כי היום יש הרבה מצילים כבר שהם משכילים וכן הלאה, עבודה שהיא סיזיפית, הם יושבים שם שעות ומסתכלים ומסתכלים, זה בכלל לא פשוט. עכשיו, על מצילים אף אחד לא בדק את זה, אבל יש לי, אצלנו באוניברסיטה יש בחור שעשה הדוקטורט שלו על פוסט טראומה של קבעים, וברור לחלוטין שמצילים חווים, גם כן מצילים אנשים, מתים להם בידיים, עוברים פוסט טראומה, לא, זה לא נחקר אף פעם. יש להם כל מיני בעיות של, בעיות מקצועיות, איך קוראים לזה, נו, של פגיעות מקצועיות שאף אחד לא חושב, להרים את החסה כל מיני דברים אחרים, כן? זה סיפור בפני עצמו שהתחילו שוב היום בעולם להתעסק בכל הנושא הזה מבחינה מחקרית, אבל אנחנו רק בהתחלה. כן? ולפעמים, כשאין ברירה, אז פשוט שולחים מציל עם חסקה, כן? כי עם אופנוע ים הוא לא יכול להיות שם, והחסקה הזה הוא כן כלי נהדר, והוא נמצא בין האנשים, והוא עוזר שוב לשמור עליהם, כי אנחנו רוצים לתת לאנשים את האפשרות של הרחצה. כי כמובן, אתם זוכרים, הסולם של המניעת סיכונים, הדבר הכי טוב זה לסגור את הים ולהגיד לכו הביתה, סוגרים את הים, מחליפים את המים. לא, אנחנו רוצים שאנשים יבואו לים, אנחנו רוצים שאנשים יתרחצו, יהיו במים, אבל צריך לתת להם, לספק להם את שירותי הבטיחות שלא יהיו תאונות שם, כן? אפשר לראות פה שוב מצבים שונים, איך המציל פשוט עומד ועוזר למצילים שבסוכה לשמור על האנשים. כן, אז כמו שאמרתי לכם, אנחנו ניסינו, התחלנו לפתח מודל, שוב כל המחקרים הם מחקרים לא ממומנים, מחקרים שנעשים על ידי סטודנטים, לא מחקרים ראשוניים נקרא לזה, כן, איך אנחנו מנסים את שלושת הפרמטרים האלה לעשות להם איזו אופטימיזציה, וכמובן להגיע בסוף שבחוף מסוים, ברגע מסוים, אנחנו נמצאים ברמת סיכון הכי נמוכה כדי שיהיה לנו כמה שפחות תביעות. תודה רבה על ההקשבה. אני מתנצל שוב פעם על טון הדיבור שלי, אבל היה לי מאוד חשוב להציג בפניכם את הדבר הזה. אני לא הצגתי לכם אפילו כהוא זה על קצה המזלג, אני בחרתי מתוך אולי 5-6 הרצאות שונות שלי, אספתי כל מיני דברים כדי איכשהו שיהיה לכם את ההבנה היותר כללית, אבל פחות פרטנית אולי. חברים, שאלות. עכשיו סליחה שוב פעם, אני מתנצל שוב פעם על הטון התקיף שלי קודם, עכשיו אני מוכן לענות על איזה שאלה שתרצה לשאול אותי. כן, שאלות. חשבתי שאתה מתנצל בשם בטרם, שאתה לא אומר עם מי דיברת. אני יכול להסתכל במיילים שלי. אני אשמח, כי אני לא אוהבת שמכפישים את השם היום. אני לא מכפיש, אני רק מספר שקבעתי, נסעתי אליכם. נפגשתי עם מישהי. אז אני אשמח לדעת פרטים, בסדר? ואני חושבת שבאנו לישיבה פרודוקטיבית ולא מאשימה. אנחנו בדרך כלל ארגון מאוד חיובי, יעידו אנשים כזה משהו כאן. אוקיי, שאלות. מי יודע? מי יודע את הנתונים? אני חוזר ואומר, יש למשרד שוב, צריך להבין, אני אספר לכם סיפור. אני במסגרת שהייתי פעיל בארגון הבינלאומי, אני ביקרתי בהרבה ארצות, בכנסים, הייתי חבר בוועדה, כלשהי, הייתי באיטליה, אז הקולגה האיטלקי מביא לי דוח מאוד יפה, נהיה כרומו, חוברת כזאת, ולאיטליה יש אלפי קילומטרים של חופים, על תביעות בחופי איטליה. אז אני מתחיל לעבור על הנתונים, וכל אזור ואזור, יש להם אינסוף אזורים.
ואני בחור ביקורתי, מה אפשר לעשות? ואז אני אומר לו, תשמע, וזה הכל כתוב באיטלקית, משהו מאוד מוזר, זה לא יכול להיות שאלה נתונים. אז הוא קורא קצת בהתחלה, הוא אומר לי, כן, זה נתונים רק, זאת אומרת, הרשויות האיטלקיות הוציאו את החוברת הזאת, כשהנתונים מתייחסים אך ורק לאזרחים איטלקיים. בשעה שלאיטליה יש בשנה 50 מיליון תיירים, ורובם באים כדי לבלות בחופים. אבל מאחר שהממשלה לא רוצה לחשוף את הנקודה הזאת, אז היא מוציאה ספר מאוד יפה על נתוני צביעות של איטלקים, שזה בייס דיסטורטד לחלוטין. אז למשרד הפנים, ושוב, ומישהו אומר פה שאני מאשים, אני לא מאשים, אני קובע עובדות, כמו שאני קובע עובדה שאני באתי וזה מה שהיה, זה בסך הכל עובדה, לא האשמה, משרד הפנים מחפש להציג נתונים כדי... גם אני צריכה רק ישראלית. לא, אבל הנתונים, ואתם יודעים את זה, הנתונים של משרד הפנים הם בייסט, ולכן... הם בייסט בגלל שזה רק תושבים? לא, אני לא יודע, הם בייסט, לכן אם את רוצה באמת נתונים אמיתיים טובים, אין ברירה, ולעשות איזושהי משהו מאורגן בשיתוף עם חדרי המיון, עם בתי החולים שמקבלים את הנפגעים מהחופים, ולבדוק את בסיסי הנתונים שלהם. כל זמן שאף אחד לא יעשה את זה, לא יהיה לנו נתונים טובים. אז יש לי רק עדכון טוב אחד בגבי הילדים. ארגון בטרם הבין, ארגון הבריאות העולמי, תופס לנתונים שנקרא מינימל דאטה סט, שהוא מוסיף על כל הרישום של הילדים במיון גם קריטריונים שנותנים לנו תמונה קצת יותר רחבה, למשל מקור הנפגע, מקום הנפגע, כל מיני דברים, ולא רק כאב בבטן. והנושא הזה נכנס עכשיו לכל חדרי המיון באמצעות שיטת התמריצים של משרד הבריאות, והיום אנחנו עומדים על 18 בתי חולים שעושים את זה, כך שלגבי ילדים אנחנו אוטוטו כבר מתחילים לקבל מידע יותר טוב. אז תראי, כל הכבוד לארגון הבריאות הבינלאומי, האדם הזה הוא נאמבר וואן בעולם בכל מה שקשור לדיווח והתעסקות בנתוני טביעות. הוא רופא בעצמו. מי? היוס בירנס הזה, או איך קוראים לו. אוקיי, מהולנד, אבל לא מישראל. הוא מהולנד, כן, אבל ארגון הבריאות הבינלאומי העולמי הוא גם מהעולם, הוא לא מישראל. כן? והם כבר 20 שנה עובדים וכותבים מאמרים וכותבים ספרים כדי לנרמל, כדי שיהיה פרוטוקול דיווח וכן הלאה. שוב, אותי זה פחות מעניין, אבל אם הנתונים האלה הרפואיים, אנחנו עכשיו מדברים על נתונים רפואיים, מעניינים אותה, ואת רוצה, ואני ברצון עושה את זה, הוא הכתובת הכי מדויקת להבין וליישר קו איתו. עכשיו, האם ה-WHO עושה מה שהוא רוצה, אומר שצריך לעשות? נדמה לי שכן, כי הוא והחברים, הקולגות שלו, הם היום הקובעים בכל הנושא של כל מיני תביעות, לא רק תביעות בחופים, כן? כל התביעות למיניהם. וזה קבוצה שלמה של אנשים בקנדה, בארצות הברית, באוסטרליה, בברזיל, בניו זילנד, וכן הלאה. עובדים על זה כבר עכשיו כמעט 15 שנים, ומקדמים את הנושא הזה. ואני, שוב, הלוואי ותיצרו איתם קשר, אני מנסה גם כן בכוחותי איכשהו אפילו להביא אותם מדיישהו לארץ, כי זה נושא שצריך לדון בו, לעסוק בו, מכל הבחינות, זאת אומרת כל הגילאים, לא רק של ילדים ונוער וכן הלאה, אלא בכלל להבין מה העול הזה, מה הבעיה הזאת שיש לנו כשקוראים הצביעות. אוקיי. טוב, רשמתי שיש לך הרבה ידע, ובאמת מרשים מאוד מבחינת הידע. אנחנו במשרד החינוך בונים עכשיו תוכנית לבטיחות ילדים. התוכנית הזאת מתבססת על מספר יחידות בתוך המשרד שעוסקות בחינוך
במגזרים השונים, ועוסקות גם בין השאר, אנחנו רוצים להתמודד עם סוגיית התביעה, לא רק תביעה בתוך מערכת החינוך, אלא בעיקר להגביר את התודעה בקרב הציבור הרחב, ולנסות להשפיע ולהקטין את מספר התביעות בארץ. אנחנו התמודדנו בעבר עם תביעות שהיו במהלך טיולים. ילדים בנוער יצאו, היו יוצאים לטיולים וטובעים בגבים, בגבי מים, בנחלים, בכנרת. הצלחנו להתמודד עם העניין הזה, אבל נעשתה החלטה במשרד שאסור להתרחץ בים התיכון, במסגרת זאת, ואסור להתרחץ גם במהלך טיול. הצלחנו להוריד את מספר התביעות, אבל אני לא מרוצה מהעניין הזה. אנחנו עכשיו, בתוכנית החדשה, הולכים להתמודד עם הסוגיה הזאת דרך שני כיוונים. אחד, להגדיל את כמות לומדי השחייה במערכת החינוך. להכניס תכנים במסגרת הלימוד שיכללו על התנהגות בתוך על התנהגות של ילדים, הכרת סיכונים שקיימים במאגרי מים וכו', בין השאר גם הסוגיה הזאת שהצגת כאן, אבל לא רק, כי כשאתה הולכים לטייל ביהודיה, ששם יש למשל סלח שחור, ואתה קופץ פנימה ואתה מקבל מכת קור, אז יכולים להיות שם הרבה מאוד סיכונים, ואתה עוד לא יודע מה יש למטה, ובכלל הרחצה בגבי מים וכו', או בכנרת, שזה מאפיינים אחרים לגמרי, מים תיכון וכו', וגם באמת להביא את ההסברה הזאת למגזרים. אחד מהבעיות למשל, שבמגזר הערבי אין לנו בריכות ביישובים, במגזר החרדי אין לנו בריכות, ואז צריך להסיע אותם, ללמד אותם שחייה, צריך להוציא אותם מהיישובים שלהם בעשרות, זה עולה הון תועפות, מיליונים, ללמד אותם במקום אחר. אז זה אתגר גדול מאוד, ואני מקווה שבשנים הבאות אנחנו נתמודד עם העניין הזה. הדבר השני, שאתה רציתי לדבר עליו, זה נושא של משרד הפנים. אגף החופי במשרד הפנים, ומבחינת חקירת תאונות, מבחינת הפקת לקחים, כמו שדיברת, הוא נמצא הרחק הרחק 100 שנים אחורה. אני מודע לזה, אני יודע את זה, אני יושב שם בוועדות, ואחת הבעיות שלנו במדינה זה שהתפיסה המשפטית השתלטה על עובדי הציבור ומאיימת עליהם. הם לא יכולים לעשות. למשל, תשאל את מנהל אגף החופי, חופי החצה, למה אתם לא חוקרים תאונות, אז אני אגיד לך, כי התיקים שאנחנו, אם אנחנו נחקור, כי הלשכה המשפטית לא רוצה שנחקור, כי אחר כך יתבעו בגלל החקירה שחקרנו והמסקנות, אז יבקשו את זה מאיתנו בבתי המשפט, ואז אנחנו חושפים את החולשות שלנו, וכן הלאה וכן הלאה. אז הגישות המשפטיות השתלטו, משתקות את הסקטור הציבורי. והוא לא יכול לעשות את העבודה המקצועית שהוא נדרש לעשות בה מבחינת אחריות הציבור. זאת אומרת שאם יש עכשיו תאונת מטוסים, אז אותו דבר, חברות התעופה, למה להם לחקור את זה? האם יש חוק נפרד של משרד התעופה? אז אבל אנחנו חוזרים שוב, אבל בגלל זה אני טרחתי, אבל בגלל זה יש, צריך להיות, הטיפול הוא במערכת הסוציו-טכנולוגית, הטיפול הוא מהכנסת, לשבת בכנסת ולהסביר לכנסת. כמו שבצבא יש מה שנקרא חוק חסיון התחקיר. שוב, אני לא יודע אם חוק חסיון התחקיר, אבל השאלה אם הם רוצים להשתפר. אם הם רוצים להשתפר, אז הם משלמים רבע גלד וישלמו קצת פיצויים, ויבינו שבמקום לשלם פיצויים עדיף להם לשים יותר מצילים ולעשות דברים אחרים, יעברו את הדרך הרבה הזאת ויהיו במצב משופר. אז אני מכיר אותם, אני מכיר אותם, שוב, אני מ-95, שזה באמת הרבה זמן, אני חושב אפילו בשבילך, מנהל איתם רומן, עבדתי איתם, עבדתי בהתנדבות איתם הרבה שנים,
עד שיום אחד אין בעטו אותי, ואני גם הייתי בצד השני, כי בגין החוות דעת שלי היום חופי תל אביב נראים כפי שהם נראים, זאת אומרת, עשו כל מיני שיפורים, אבל הם לא עשו את השיפור המשמעותי, שזה פשוט to provide safety, לספק שירותי בטיחות. אוקיי, חברים, תראו, אני בטוח שהנושא, ואני מבטיח, שאנחנו לא נסיים את הדיון בנושא הזה. אני חושב שלכולנו יש הרגשה שיש הרבה מה לעשות, ואני כמובן מברך את משרד החינוך שעושה את אותו חלק שכרגע דיברת עליו, ואני יודע שגם בטרם השקיע משקיע בזה, וזה חלק מהתוכנית הלאומית, זה לגבי ילדים. יש לנו כמובן מבוגרים, שזה קבוצה נפרדת, אבל לי ברור שאם אנחנו רוצים להתמודד עם נושא שאומנם מבחינה מספרית הוא לא דרמטי במיוחד, אבל הוא עדיין משמעותי, גם מבחינת תמותה, גם מבחינת היפגעות, נכות וכן הלאה, אני חושב שחייבת להיות תפיסה לאומית של כל מדינת ישראל. חלקה כמובן צריכה להתבסס על גישה מדעית, וכמובן גם על מה שקורה במדינות אחרות שהן כן השיגו וכן שיפרו את מצבם, אפשר ללמוד, במיוחד באזור הים התיכון, שבחלקם הם די, יש להם תנאים, בוא נגיד, שפחות אובייקטיבית יכולים, אפשר להשיג מהם מסקנות. אולי אני יכול רק להוסיף, אני ביליתי לפני הרבה שנים שוב פעם בכנסת מספר ימים, ועברנו על כל ה... זאת אומרת, בארכיון של הכנסת... לא, על הדיונים. על כל הדיונים, על כל הפרוטוקולים שקדמו לחוק של 64. והחוק של 64 פשוט נוצר בגלל שבשנים שקדמו לחוק הזה, מספר התביעות היה עצום ורב, ומדינת ישראל הבינו שחייבים חוק כזה, והחוק הזה ב-64 היה חוק ראשוני, בין הראשונים בעולם, לא היה בעולם כזה חוק בכלל. והיום אנחנו מפגרים. אז מה שאני מציע, ואני אומר את זה לך, להמליץ למנכ"ל משרד הבריאות, לאור המצב שכפי שהוא מתבהר במהלך הפגישה הזאת, שהגיע הזמן להקים צוות בין מוסדי, בין משרדי, מדעי, גם נציגים של האקדמיה, גם נציגים כמובן של המשרדים השונים, כולל גם שישבו כל אחד באספקט שלו, כמו שדיברנו, אני חושב שהדבר, של כל דבר שמתחילים, אז קודם כל מתחילים עם נתונים, ואני חושב שגם בנתונים אנחנו חלשים, נתונים לגבי סך הכל כמה מקרים, תביעות, חלק גדול מהנתונים רק צריך להתכופף ולהרים אותם, אם ישנם, רק מישהו צריך להשקיע בזה את הזמן ואת המשאבים, מאחר וכולם מגיעים בסופו של דבר בצורה זו או אחרת לבתי חולים, והנתונים ישנם בבתי חולים, ושוב, אני לא חושב שצריך להתעסק פה עם מדגם, משום שזו דוגמה קלאסית, שמדגם הוא לא מראה טוב בגלל העובדה שיש לנו אזורים גיאוגרפיים שונים, וכמובן שמה שנכון באזור גיאוגרפי אחד לא אומר הרבה לגבי אזור גיאוגרפי אחר, במיוחד אחרי שאתה הסברת לנו גם שזה ממש קלאסי שבאזור מסוים יכולים להיות גלים ובאזור אחר אחרת, ואז אתה לבית המקבל נתונים שדווקא הם עלו על המדגם, ואז כולנו באים ואומרים הנה עכשיו יש עלייה או ירידה מתוך איזשהו מדגם שבחרנו אותו באופן היסטורי, אבל אנחנו מדינה לא, די לא כל כך גדולה וכמות ההיפגעות היא לא כל כך משמעותית שאפשר בפירוש לעלות על כל הנתונים האלה ולקבל אותם אונליין. אני אומר עוד הפעם, אם צריך לשפר את ההודעות פטירה, אם צריך לשפר את המכתבי שחרור, הכל בסופו של דבר מבחינת הנתונים, איזה נתונים? סליחה? איזה נתונים התכוונת?
נתונים של תביעות, נתונים של היפגעות, כמה ילדים אחרי, ילדים מבוגרים. ויטה בראל התחילה... לא, הוא עושה את זה רק לגבי ילדים. אני מדבר מה קורה עם בן אדם בן 40, מה קורה עם בן אדם... ויטה בראל בתחילות שנות 90, הציע פעם אחת מאמר, התחילה, לצערנו היא... נכון, ולא היה מי שהמשיך את זה. אני רציתי, אבל... יש מה שיש אצל ויטה, יש חדר אשמה, זה מה שאנחנו חושבים את זה לטובה. והיא באמת הייתה זאת אחת הראשונות שהתחילה את כל הנושא של איסוף, בעיקר תפיסת העולם שלה הייתה דווקא מהצד שלה, טראומה, וזה בעצם עיקר האיסוף הנתונים שהיו לה. כן, אבל אני חושב שהגיע הזמן הזה, אבל זה, אבל זה ממש חלק מסוים. החלק השני זה כמובן לנסות לראות מה נעשה במדינות אחרות, מה מתוך זה ניתן יהיה לאמץ במדינת ישראל, מה זה, מה דורש חקיקה. אני בטוח שברגע שאנחנו נרים פה את המסך, אז יהיו מספר משרדים שכל אחד יגיד, אני מטפל בזה, אני אחראי על זה וכן הלאה, אז יהיה צורך גם למצוא את הדרך איך יוצרים מחנה משותף, כמו שעשינו בעצם גם מפגעות לגבי ילדים, שנים על גבי שנים, הילדים היו יתומים, עד שליצמן לקח את זה על עצמו ונתן לזה... אבהות, נכון? זה היה חלק מהתהליך. הוא אבא חורג עדיין, אנחנו לא ממש באימוץ טוטלי. לא משנה, אבל זה יותר טוב מכלום. נכון. הייתה תקופה שאני זוכר שאני הייתי עולה לרגל כל שר חדש שהיה מגיע, הייתי עולה אליו לרגל, בעצם היינו יורדים ארבע קומות, וכל פעם הייתי בא ומספר, בוא תיקח את זה על עצמך, ואומר, מה פתאום, מה חסר לי צרות, אני צריך לעסק דווקא עם היפגעות ילדים. עד שבסופו של דבר בא שר ואמר, אני לוקח את זה על עצמי, לא מפחד. ואני חושב שזה נתן דחיפה משמעותית, ואני מאמין שגם בנושא הזה ניתן יהיה... רק לפני כמה ימים מסתיים כנס בינלאומי, שוב, יש סדרה של כנסים כל הזמן שעוסקים מ-2003, אם אני לא טועה, הנושא של תביעות, מניעת תביעות, בכל אספקטים, זאת אומרת, שוב, אני מסיבותיי התמקדתי בנושא של תביעה בחופים, אבל הם עוסקים בכל התחומים, יש... סכנות, בטיחות מים, זה כולל הכל, כולל גם בריכות שחייה. גם בבריכות צימרים של ילדים קטנים. שוב, בתוך הארגון מתעסקים בכל האספקטים. יש הרבה מן המשותף. כל אחד, אם הבעיה היא, אני לא יודע אם הבעיה היא, בישראל היא בעיה חדשה, כי כל הנושא הזה, אבל ידוע מזמן שלמשל בפלורידה, רוב התביעות הם שכל האנשים העשירים שיש להם בריכות שחייה. זאת אומרת, כל הנושא הזה הוא נושא... אנשים חושבים שבריכת שחייה זה סימבול של סטטוס, אבל הם לא מבינים, שוב, פה זה הבעיה של הפרספשן, של התפיסה שלהם, שמכניסים לבית בעצם איזה מין חיית פרא, איזה מין סיכון, סיכון שהוא... אם אנחנו מדברים על האמריקאים, אז קודם כל הם מכניסים אקדחים ונשק הביתה, שזה, ואחר כך אתה גם רואה את כל הנזקים. של החופ... הליברליזם הזה, שאתה מוצא כל מיני כלי נשק בדיוק, ובסופו של דבר אתה רואה את כמות ההיפגעות של אנשים מיריות. אז לנו, למזלנו, אין את זה, למרות שאנחנו מדינה במלחמה. מה? בסדר, אוקיי, אני מדבר כרגע על החלק הזה של אנשים שנפגעים מירי. זה לא בטוח. הסטטיסטיקות מראות שאנחנו בסך הכל במצב טוב מאוד. כן, זה שמעתי. ידידיי, תודה רבה לכם. תודה רבה, כמובן. תודה רבה לדוקטור הרטמן, שבאמת נאות להגיע לפה, לתת מידיעתיו ומניסיונו. התעוררתי. ויכול להיות שאולי מהיום הזה יצא לנו גם איזשהו... כיוון חדש שיכול להתמודד עם בעיה שקיימת ושכמעט ולא מקבלת איזושהי תשומת לב ציבורית במובן היותר רחב.